תראה, בסופו של דבר, אחרי שאבורוס יהיה, כאילו, אחרי שזה אבורוס בכיף יכול לגרום זה שאם יש לה כלים, הוא יכול לגרום להם להתחיל לעבוד לבד. תראה, יש לו קסמים לעשות את זה, לגרום לכלים להתחיל לעבוד לבד. השאלה שאני שואל את עצמי, כל פעם שאנחנו יורדים, מתחילים יום חדש, ואנחנו יורדים למבוך, זה, האם אני מזמן את הכדורי פלאפי עכשיו, ואז אירן אומר, למה לא חשבת על זה קודם? או, לא. או נקרא... אני תמיד בעד להתחיל, אני תמיד בעד להתחיל את היום עם כדורי פלאפי. להוציא את זה מהדרך. כי לפני הקרב הוא יגיד לי משפט דומה של למה לא חשבת את זה קודם? אמרתי לכם מראש להטריע לי על דברים כאלו. Bag of Tricks. זאת אומרת, התראינו לך פעם קודמת להוסיף את זה. נכון, ואת ה-Bag of Tricks הוספתי. נו, זה היצורים שמדובר, יאללה. אוקיי, אז Bag of Tricks יש. זה מגיע מ-Roll 20? זה מגיע מביונד 20? זה הגיע מביונד 20, כן. איך אני מבטיח עכשיו משהו, תתעלמו מזה. שלוש לשמונה. יש לך בצד שמאל קובייה, יואל. אבל אתה יכול נראה לי לזרוק את זה מהאיטם עצמו, אם זה מוגדר. כן, אבל נתתי את הסך הכל, הנה. יס! יש לנו טיגריס. אוקיי, תן לי רגע אחד לוודא שכל הדברים נשלחו. ואז תגיד לי מה אתה רוצה. אאו. What the hell was that? למה זה רושם לי שזה נכשל עם הנזק? What the fuck is axe beak? It's an axe beak. אוקיי. גרזן, וזה קור, וזה כואב. זה כמו שאתה צריך לדעת. בוא נשים קצת קסמים שיהיה לי. יואל, איזה בגי יש לך, תזכיר לי? טין. אתה זה עם הטיגריס. כן, אז בוא נראה. טן. טן. יצא לנו ג'קל, אקספיק וטיגריס. ג'קל זה טוב. אקספיק וטיגריס. אקספיק זה גם טוב. אקספיק הוא מעניין. תן לי רק עוד רגע. טיגריס הוא לארג' אם אני לא יודע, כן. כן, הוא חיית רגבה נפלאה. מי רוכב על הטיגריס? אני מתחיל להוציא את הדבר. אקביק. What the fuck is an אקביק? אני אשלח לך תמונה עוד מרגע, יואל. אתה מכיר את היצורים שהגיעו כזה? אני אראה לך אותו על המפה עוד רגע. ענקיות על שתי רגליים עם הקור גדול שבסופו של דבר... זה יערה ענקית. רק הרבה יותר קטלני. זה היצורים שהזאבים הצליחו להכחיד, כשרק הזאבים התחילו. אוקיי, אמרת שאתה רוצה, דבר ראשון, בוא נעבור לאוברלי של המפה, ובוא ניקח את כולכם לקומה 12. give it a moment. Give it a moment. אני למען אמת אחרי שבנית המפה הזאת גיליתי על טריק שאמור להקל על הטעינה, נעשה זה לפעם הבאה. אני רואה עיגול. אין לי פה את סלופ. שנייה. זה טען. כן, זה טען וטען ממש. מהר. ויז'ן 360, 380, דים ויז'ן 60, נכון? אם יש לך דארק ויז'ן של 60, אז כן. אז כן. איפה שמתי אותו? הנה הוא. אוקיי, מי רוצה ג'קל? אוקיי, אתה רוצה ג'קל. אני חושב שהיה לי ג'קל. Every dawn הם נעלמים. אני רוצה את הג'קל שלי. קח ג'קל. ג'קל. רום. ג'ק, חזרת אליי. אני יודע שאתה לא אותו אחד, אבל... הוא נראה בדיוק אותו דבר. אוקיי, לאברוס יש ג'קל. אני בולדר שאתה צריך כל דון. האמת, אני אקח בכיף את האקסביק בכיף. This ג'קל is a friendly, ואני אמור להיות מסוגל לשייך אותו. השם של הג'קל נפלא, The Spearing Jackal, כי הוא באמת יעלה.
לא, אמור להיות ג'אק. איפה ג'אק? איפה ג'אקל? הנה, אני כאילו רואה שהוא פה איפשהו, אבל אני לא רואה אותו. הוא ישר מתחתיך. אה, אוקיי. אין לי פינג פה. איך אני עושה פינג? אקס. הטילדה. זה מה ששמתי לך עכשיו בצ'אט. איך אני נותן לך שליטה עליו? זה הקו הזה שמעל הטאב. אני די בטוח שכמו שנותנים שליטה על כל דף דמות אחר. כן, אבל הוא הדף דמות הזה לא קיים. אבל הוא לא עושה כלום. תזכירו לי איך עושים את הקטע שאתה בודק מרחק? עם הסרגל. Represents actor jackal. אבל אני לא יכול פשוט להעביר לך שליטה על הטוקן. זה מתסכל. כן, כי זה מפיל את האחריות עליך. חכה שאני אזמן 16 קיפודים. אוי ואבוי. קיפודים וכמה גם. אוקיי, בבקשה תפסיקו עם הסרגל הזה. אה רגע, הוא יצר לי ג'אקל, אז רק רגע. אני יכול לתת לך גישה לג'אקל. בינתיים. כולם יכולים לראות אותו, אברוס יכול לשלוט בו. ומידנט גם יכולה לשלוט בו. סבבה. טרור בירד. מה קרה? אילם, איפה יבאתי על השני? אני לא יודע. אני עברתי את הנקודת ראייה לג'אקל, אני לא רואה שום דמות אחרת. כן, אז תפסיק ותלחץ שוב על מידנייט. כן, לג'אקל אין דארק ויז'ן. אני לא רואה את הדמות שלי או יכול ללחוץ עליה, אז... או הדמות שלך, איפה שיש את העיגול הוורוד, תלחץ עליה. לא, הוא הבהיר לי כאילו אני הג'אקל עכשיו. למי שייך אקסביק? האקסביק זה שיר. קוראים לו טרי, כי הוא טרור בירד. קוראים לו טרי. טרי זה טרור. כן. היצירתיות כאן... טרי זה טרור. טרימי הזה, ולורה. קוראים לזה טרי זה טרור. מה בא עם ולורה? אין שום בעיה עם ולורה, פשוט ולורה לא נמצאת פה. ולורה נמצאת כמה אלפי... השם של הדמות שלי, של הדרואידית שעשיתי זה ולורה. כן, השם שלך פה זה גם ולורה. עוד פעם אני רואה דרך הטרוברד ולא דרך ה... אוו, שיט. משום מה הוא מקפיץ את הראייה, גם שלי הוא מקפיץ את זה פשוט לדמות אחרת. יואל, תיקח את העכבר שלך ותגרור על כל המסך. למי הולך הטיגריס? אני חושב שגם מדע רחובה על טיגריס, גם מדע ברברית רחובה על טיגריס זה מפחיד. מסכימה, אבל זה לא יפריע לי להילחם, כאילו אם אני מגיעה למצב שאני מעדיפה להילחם בלעדי אז אני לא צריכה להילחם. פשוט יורדת מהטיגריס ואומרת לה, אופי לשם. הוא פשוט מאונט. אם אני יוכל למצל את זה יותר, טוב. למה שלא תוכלי ללחם רחובה על טיגריס? איך קוראים לטיגריס? יש לי מטאטה. איך קוראים לטיגריס? אני אקרא לה טיגי. טיגר? לא, סלח לא משתמשים בדברים שהם קופירייטד. בואו נקרוני המטאטה יותר יעיל. טיגי, אוקיי. אני מעדיף ללכת. אני יכולה לעשות כל הזמן לעוף על המטאטה. אני אביא למידנט מטאטה, אני לוקחת טיגריס במקום. אוקיי, זה היה הזימונים שלנו להיום, אני מקווה. לעכשיו. יואל, הכנת את ערן למה אתה רוצה לזמן? שלחת לו לפני זה? כי אתה לא יכול לזמן מה שלא שלחת לשם מראש. אתה יודע, זה לא פה. אני יכול לזמן מה שיש במבוך, ועד שהעם צריך להחליט, אני לא יודע מה יש במבוך, אז אני לא יכול להגיד לו, כי ככה בנו את המערכת. אם אתה נותן לי לזמן מה שבא לי, הייתי מזמן אחת.
16 קיפודים עכשיו. אז אתם יורדים למטה לקומה 12 וכבר בירידה או לפני שאתם מגיעים יוצאים החוצה אל המערה הראשונה אתם רואים שערפל מתחיל לחסות את האזור הזה וכשאתם כשהמנהרה מתיישרת אתם עומדים במשהו כמו 2-3 פיט של ערפל. Not good. Can do that. Mount the Terry. שנייה. Oh, אז אני צריך להתקין עכשיו את ה-Vehicle Module? Vehicle Module. כן, you're using vehicles now. לגמרי. אני מניח שזה flying. מה? אם הג'קל הוא שמאל או נורמל? הג'קל הוא מדיום. הוא שמאל? שמאל, כן. הוא שמאל. אז let's make the token a little bit smaller. כבר עשיתו קצת smaller, אז בואו נעשה אותו עוד קצת smaller כדי שנהיה בטוח. גם אני שמאל, אבל... It is small. אוקיי, let's make midnight a little small. איך עושים את הקטע עם השבירה באמצע? רווח. רווח. טוב, חברים, אני מתקרבת ומקשיבה עם מלודי לראות אם היא רואה משהו בלתי נראה. טוב? שנייה, דבר ראשון. כן, אז בדרך כלל, אלא אם כן נאמר אחרת, המערות פה בגובה של 20 פיט והרצפה מכוסה בשתי פיט שכבה של ערפל. מה הגובה של מידנייט שוב? 70 סנטים, 2 פיט. לא, היא קצת יותר מזה, היא חייבת להיות קצת יותר מזה, זה כבר מוגזם בקטנות שלה. דיפיטים מוגדרים כשני פיט, כן. אתה אומר שמידנייט היא אבל היא אבסקיור. גבול הקטן של שמאל. היא בגבול הכי קטן של שמאל, אז אני אגיד 3 פיט. זאת אומרת שכשמידנייט הול... מה? 3 פיט זה דוורף. לא, דוורף הוא 4 וקצת. הנומס הם 3 משהו. היא כאילו אמורה יותר קטנה מדוורף. כן. היא אמורה להיות בגובה עקרונית בגובה של חתול. הנה. גנום סייז, גנום נחשבים הכי נמוכים, הכי באמת קטנים, הם 3-4 פיט. אז סדר גודל של 3 פיט. הראש שלה מבצבץ מעל הרפה. כן, אז כשהיא הולכת זה מין כזה, היא צריכה ללכת ככה, רק תראו את הידיים שלה. אבל לכל השאר אין יותר מדי בעיה לראות מה קורה בו מעל הרפה לפחות. וכששיר נכנסת לחדר הזה, מה שהיא רואה, זה ערפל, פשוט ככה, ערפל. לא יותר גבוה. לא, זאת אומרת, בגלל שזה נראה על המבט, אני אגיד שפה היא רואה מה שנראה כמו בליטה מתחתית מעל הערפל, בקושי היא בולטת. מישהו יודע מה זה? כמה תכת. מה זה מה? מידנייט, אני רוצה להסתכל מתחת לערפל, אולי תראי את זה, זה שם. כמו מה זה נראה? שים לב, שחר, אני אזכיר לך שאם קיירו מרחף, אז אם אתה לוחץ כפתורי מניע לדמות שלך פעם אחת, אתה רואה את האוברלי שלך, ואז בצד שמאל למעלה שלך יש לך את הגובה. זה מסומן בכזה, כובע כזה. אז כל עוד כתוב שם אפס, אני אניח שקיירו מרחף בגובה הרצפה. וכמו כתוב שם 10 פיט, אני מניח שהוא מרחף בגובה 10 פיט. ושים לב, זה דיסקרטי לפיט. אתה יכול אפילו גם 10.5 פיט. וואו, אבל אין יחידות כאלה, רן. טוב, בכל מקרה, שיר מתקרבת לפה עם
טרי, ובגלל שטרי הוא טוקן שמעל כל שאר הטוקנים, שיר בעיקרון הוא לא יכול להזיז את עצמה שם, אבל היא הולכת לבדוק מה קורה. זהו, אין באמת דבר כזה מעל הטוקנים, זה האחרון שלוחצים עליו הוא העליון. אז מה, אז שיר ניגשת לבליטה הזאת, מה היא עושה? רציתי להגיד עוד משהו לפני שאנחנו באמת מתחילים. בעקבות השיחות שלנו מקודם, שלא ראו בשידור, אבל דיברנו על די פנינו לאן, תיאום ציפיות 2 years in, ואני הודיתי שאני באמת פחות שמתי לב בזמן האחרון לדקויות האישיות של כל דמות ומה קורה, וגם דבשים, אז feel free to call me on it, ו-feel free גם בתוך הדמות וגם אחר כך ישירות להגיד לי מה אתם רוצים ולמה התכוונתם, אם אני מפספס משהו. Keep going. שיר מסתכלת כזה קרוב לדבר הזה, צריך להבין מה זה. מה שאת רואה זה מה שנראה כמו, זה יכול להיות איזושהי קערה כלשהי, אם זה היה, אם זה ככה נראה חלק שאת רואה, שפשוט התחתית שלה בולטת מעל הערפל. זה בלי לגעת, וזה רק מסתכל. אני חושבת שאני רואה פה קערה, אני מוציאה אותה. יש את כל הקשר הטלפתי? אנחנו מניחים שכן, מניחים שאברוס עושה את זה. עם היד ומושכת כזה? רציתי גם להגיד לכם שמילאתי את ה-Quest Log עם מי ששלח לי דברים. אז אתם חושבים שגם לערוך את זה או להוסיף מה שאתם רוצים. ויש פה גם קלנדר שמורים מכוון לשעה, ליום נכון. אם אתם רוצים להוסיף הערות, דברים כאלו. כן. שיר ניגשת, היא ניגשת לתפוס את זה ככה, או נסות להרים את זה מתחת? פשוט תופס, זה נראה קערה. אז כן. אתה מכיר את זה שמרים עם קערה ככה? אז אני רוצה לתפוס את השפה שלה. כן, את השפה, ולהרים. אז כשהיא מושיטת היד מתחת, ומנסה לתפוס את הצד, האצבעות שלה, הגב של האצבעות, משתפשף בעוד משהו מתחת, וכשהיא מצליחה לתפוס, אבל לא הרבה, זאת אומרת, היא מצליחה לתפוס איזה סנטימטר מתחת לדבר הזה, וכשהיא מנסה להרים את זה למעלה, זה לא זז. זה פאקינג heavy. אנחנו באים שיר, אנחנו לא נשאר כאן לנצח מחכה מאחור. כן, והיא אומרת, תרי, תרים את זה. הוא ניגש ומסתובב אל זה, ככה, מסתובב אל הדבר הזה, ומנסה לתפוס לו ככה בשיניים, גם הוא מצליח כזה, רוב הראש עדיין מעל הערפל, הוא גם כזה, ולמעט בוא נעשה לו, בוא נעשה לו strength check, כי אולי הוא מסוגל. כן, הקרי קפסיטי שלו הרבה יותר גדול. הקרי קפסיטי שלו? כן, הוא 300 ועוד 30 כפול 4, הוא 420. הוא large ויש לו strength סביר. אני לא חושב על קרי קפסיטי, אני חושב פשוט על הכוח נטו שלו. בוא נגלגל לו כוח נטו. אוקיי, פעם הבאה אני אבקש שאתם תגלגלו על החיות שלכם. וגם כזה, את רואה שהוא מצליח קצת להרים את זה מעל הרצפה, קצת מעל הערפל, אפשר עכשיו לראות שזה לא באמת קערה, אלא זה מחובר לעוד כמה דברים מתחת, ואז הוא פשוט מניח את זה חזר לרצפה. טוב, אבריל, הכל נכשל, את חזקה. יאללה, אם זה וולקאט, איפה הדבר הזה נמצא פה? פה, ביני לבין אברוס. פה. אם זה מולכד, אני רק ואברוס חוטפים את זה. רגע, אני, תן לי רגע לראות אם זה קסום. אולי שווה שאני אסתכל אם זה קסום קודם. אוקיי. אגב, ערן, אני מרגיש רק מחויב להגיד שאני התקדמתי לכאן לחפש את שיר, ואני רואה שיש כאן איזה... זהו, אז אני מבקש שלא תתקדמו כשאני מנסה להתרכז בדברים אחרים. אז בוא נגיד שעוד לא היית שם, ואתה כרגע פה. אוקיי. כי כאן הוא אמר לה שהוא הולך לחפש את... אוקיי. מה? אני אמליץ לך לחוץ על אלט, ואז תוכל לראות את השמות של הדמויות ולדעת מי נמצא איפה. אוקיי, אז תנו לי 10 דקות ואני אטיל דיטקט מג'יק. אני יכולה פשוט להרים את זה ומקסימום אני אתפוצץ. גלגלי כוח. אני מתרחק, אני מתרחק, אני מתרחק. שיר עוזרת לה עם המייג' הנד ועם הידיים שלה ואומרת קדימה טרי. רגע, מה יש לך? את יכולה ללחוץ על פשוט על הכוח בדמות שלך, או יש לך את הטוקן הד שלך וזה נמצא תחת צ'קס. ראית אומר שזה אתלטי?
לא, זה לא אתלטיק, זה לא משהו שהוא, שאיזושהי מיומנות משמעותית תעזור בו. מה? אתה צריך לדעת איך להרים. כן, אבל זה פחות משנה, זה לדעת איך להשתמש בכוח שלך. זה לא אימון. כן, אז פשוט כוח. את באה מתחת ואת מנסה לתפוס את הדבר הזה כאילו זה איזשהו בלוק, ואת מבינה שזה לא ממש, זה הקצה שאתם רואים זה רק חלק קטן שבולט ממה שנראה כאילו הוא מין משהו מוארך תקוע באדמה, אז זה משנה אחיזה ומרימה את זה, ומה שאת מרימה זה את הכתפיים ואת הראש של איזשהו קונסטרקט שכנראה די גדול, שכנראה הוא איזה 8-9 פיט, איזה 3 מטר גובה, ואם הוא היה שלם, פחות לפי עמותת כנפיים שלו, והוא פשוט כרגע מפורק וכל מה שמתחת לכתפיים שלו אפילו כבר לא נוזל, אין כבר מה לנזול, הכל מפורק ומנותק. מה? אני יכולה לשים את זה בצד, כאילו לא להחזיר את זה לאיפה שזה? איפה את רוצה לשים את זה? הרצפה. אוקיי, זה צריך ככה פלנק, שולפת את זה מהאדמה של המערה ומניחה את זה בתוך הרפל, זה נעלם. מה זה בדיוק הדבר? סתם קערה? לא, מה שנראה כמו תחילה לגולם או משהו כזה, בגלל זה אני רוצה כאילו... בוא נראה אם אני יכול איכשהו לשתף איתכם את מה שאני מתכוון. אבריל, נראה לך זה משהו שהמשפחה שלך עשתה פה לפני? תגיד לי אם אני יכול אחר כך לזרוק על זה ארקנה, לדעת מה זה. זהו, זה מה שהתכוונתי. זהו, אז האם אני יכול למשל לעשות ככה? Magical Purpose. Yes, send the file. ככה זה נראה פחות או יותר. זה כל מה שאנחנו רואים, נכון? כן, זה פחות או מה שאתם רואים. את הראש של אנחנו לא יודעים שזה גרדיה. אוקיי. אם אברוס רוצה לגלגל ארקנה, הוא מוזמן. זה משהו שאני מכיר בתור יצור מאוד קטלני בתור אלן. האם קיירו יכול לגלגל גם? כן. So we will. כן, שניכם יודעים שמדובר בחלק העליון בראש בכתפיים של שילד גרדיאן, שזה משהו שקוסמים רבי עוצמה בדרך כלל, למעלה בדרך כלל באזור הרמות עוצמה שלכם, אולי קצת יותר גבוה, אוהבים ליצור כדי להגן על עצמם, זה מאוד שימושי לאשפים, אבל משהו עבר דרכו והגוף שלו לא נמצא פה. אוקיי, בוא ניקח. אוקיי. כמה דבר זה שוקל. אז אין בעיה, אני ארים, תראה את אבו עושה ככה, ו... רק אני לא רואה את המסלמה שלך? יש לנו מקום בפורטסבול הול השטות הזאת, אני מניח? כן, כן. טוב, בסדר. כן, כן, קיירו פותח את הפורטסבול הול מתחת לדבר הזה, או ליד זה יותר נכון, כאילו לא יכול מתחת לזה ו... אתה יכול פשוט ל... אתה יכול פשוט לשים את הפורטבול הול לרצפה, פשוט ככה לוודא שהוא ישר, ואתה ככה, אתה מיישר אותו, ואז ככה, וופ, אתה מרגיש את זה שהוא הופיע, ואז אבריל פשוט דוחף את הדבר הזה לתוך החבור, וזהו, אתה סוגר, אתה יכול לסגור. אוקיי, וכאילו מגלגל את הבור בחזרה, שם את בחגורה. אני רק רוצה לציין שבפעם הבאה שתפתחו את הבור, הוא מלא בערפל. או שהוא קסום נראה. גלגל נייצ'ר. לא. או ארקנה, החלטה שלך. אני מגלגל ארקנה כי... כשזה מגיע לנולג' אני מרגיש, תרגיש חופשי לגלגל את ה... תרגיש שאני אומר לכם, כן אתה יכול, תרגיש חופשי לגלגל את הנולג' המתאים לך, ולפי זה תדע מה שתדע. אני יודע שאני דרואיד, אבל למידנייט אין נייצ'ר. לא, אני שואל מידנייט. זה קצת בעייתי. זה רובה של הערפל יואל.
זה קצת בעייתי שדרואידים אין נייצ'ר בגלל שדרואידים מבוססי חוכמה ונייצ'ר זה בדרך כלל מבוסס תבונה, אבל למען האמת אין לי שום בעיה להגיד במיוחד בשביל דרואידים שהנייצ'ר שלך מבוסס וויזדום, ולכן אתה יודע, אולי לא יודע את השמות המדעיים של כל יצור, אבל אתה מכיר את ההתנהגויות שלהם בכל דבר. אתה דרך אגב אתה יכול לעקוף את האביליטי של הסקיל אם אתה רוצה בדרמות. שיר רואה זנב של חתול. סליחה, החבר שלי כזה עוקב אחריכם. כן, כן. זה... איך אמרנו קוראים לו? לא משנה, נביא לו שם חדש, קוראים לו ניר. לא שאלתם איך קוראים לו, איך קוראים לו? לא, שאלנו, לא הבנו, לא הצלחנו לתקשר. אוקיי, איך זה הלך? תזכיר לי. הוא ענה בצורה לא טובה. שיר הביאה לו כזה בשר, ועברה לו כזה בוא אחריו, ובדי פעם הביאה לו עוד טיפה אוכל והרשן שלה. אוקיי, אז הוא די עוקב אחרי שיר. כן, הוא אומר לו... איפה שיר דרך אגב? שיר נמצאת על האפק של הטרי. נכון. אז הוא די פשוט ככה הולך לידך. רגע, יש לי אפלוד אייקון? יש לך מה? אל תעשה אפלו. אני שואל את עצמי מה קורה שאני עושה ווילד שייפ, זה ייפול עליך כל פעם או אני יכול להחליף אייקונים? אני אפשרתי פולימורף לשחקנים, אני עדיין לא יודע מה זה אומר. אנחנו נגלה את זה בפעם הבאה. מקסימום אני לא חושב ש... אני לא חושב שליצור... זהו, ליצור חיה מהר זה לא צריך לבעיה בשבילי. החתול מוכן, אני רק צריך להביא אותו, לשייך אותו אליך ולתת לו את השינויים הרלוונטיים לווילד שייפ, אם צריך. אני הייתי עושה תקיעה של דפי דמות שמקושרים כבר אליו של בעלי חיים. אפשר. אני יכול להוסיף פה midnight shapes ויש פה subfolder. אז בגדול נתחיל דרום או צפונה? דרום, תמיד דרום. תרשמו את הראש מקומה 12, 1A. אוקיי, אני מוסיף את זה לבור. ראש, קומה 12, 1A. ומבחינת קיירו? מבחינת קיירו? אני חושב שקיירו יכול להסיק שאם הוא פתח את הבור מתחת לערפל, אז זה נכנס פנימה. וזה לא נראה כאילו זה שינה בכלל את גובה הערפל פה. יכול להיות שזה קסום, יכול להיות שפשוט יש המון ממנו. זהו, הרפל בדרך כלל גם אמור להיות לא מוחשי, זה לא אמור להיכנס בכלל. לא, הרפל זה זה. הרפל זה, זה, זה טיפות מים באוויר. זה פיזי. אתה עושה חור במשהו, אתה יוצר חור כלים שובים והוא ייכנס לבד. כן. אני אבואי, רגע, יש לנו שם דברים לעץ בחור, תפתחו את זה מהר בשביל הרפל. אוקיי, אנחנו צריכים לצאת מהרפל. על התקרה. ערפל... זה עדיין יהיה למטה שלו. אבל עושים לו פור. ביי. ניפים. טוב, קיירו עולה לתקרה. מנופפים סמיכה. עד שהכל יוצא. אז קיירו עולה לתקרה, ופורס את זה לתקרה. זה... אני אגיד שאתה... אני אגיד שבשביל לפרוס את זה על התקרה, אתה צריך עזרה של מישהו. לא, הכבידה של הבור היא כלפי עצמו, אבל אתה צריך לנסות לפרוס סמיכה תכלס על התקרה. לפני שזה ייכנס לפעולה. מלי עוזרת לי. היא יכולה לתפוס פינה אחרת, אתה צריך מישהו על פינה אחרת. אמרת תקרה 20 פיט, נכון? אקסיק זה לארד, זה 15 פיט, שיר עומדת עליו ועוזרת. היא לא יכולה להגיע, היא יכולה להגיע רק עד 15. אוקיי, קיירו פשוט יורד למטה, בואי שיר. טוב, בוא נעלה על ה... כן, על הקיר גם פועל האמת, מי נצדקת. אוקיי, אז אתה שם את זה על הקיר, פשוט ככה משליך, נפתח ונפרס, ואתה רואה שבאמת יש את הבור שלכם, ושכפה יפה של הרפל מגיעה עד הקצה שלו, עד הסף. טוב, בוא נשיר נכנסת, מוציאה סמיכה ו... עזרו לי. זה קצת קשה כי כשבפנים היא מנסה לשלוח ערפל כלפי החוצה, אבל היא מספיק התמדה, היא מצליחה להוציא את הרוב. מידנייט שרואים רק זנב, הוא כרגע מהערפל עובר. קיירו פשוט השתמש בפרזנטיישן, סורי.
פשוט תחממי את האוויר שם איכשהו, וזהו. אה, אוקיי, רזרקיישן, חום. בוא נצא. אנחנו מחממים את האוויר, הרפל מתפזר? כן, זה אמור לעבוד ככה. כן, זה אמור לעבוד ככה. אוקיי, קדימה, אז בוא נצא, סיימנו. כל הכבוד מדי. רגע, מה יש שם שמסוכן מהרפל? יש שם את הרעיתים עדיין, לא? איזה? עדיין לא. הארונות עוד לא הכנסתם. אבל יש שם תיבות. בשביל להוריד את הדבר הזה. כן, אבל יש תיבות. כן. אז שלא יהרסו, לא יהרס עץ. התיבות לא יהרסו מקצת הרפל. אני צריך לבנות מפה קטנה עם הבור שלכם, כדי שנראה איך הוא נראה. זה יהיה נהדר. זה צילינדר של 10 על 10 על 10. טוב, אמרנו דרומה, בוא נלך. באופן עקרוני הייתי מציע שנשאר, נדבק לקיר הימני כדי למפות, אבל אוקיי. כן, המערה נפתחת כל מיני כיוונים. יפה. Control your own animals, please. תלמדו משיר עם טרי. אבריל, את שוכחת טיגריס בדרך. ערן, את תשלח לעצור אותנו. כן, אני מצליח לזכור לעצור אתכם כשצריך. כן, זהו, תזכור שאיך אתה אפשר ללחוץ על הפוז, וככה אנשים לא יכולו להתקדם כשאתה לא רוצה... איך אני גורר אותם? איך גוררים את המפה הזאת? גייס? עם כפתור ימני אתם יכולים לגרור את המפה, דרך אגב זה אמור לעבוד גם ברול 20. אתם הולכים לאיבוד. מובלעה, קטנה, סגורה. אוקיי. Yes, I paused. כן, מה אתם עונים למידנייט? אוקיי, אז מה יש שם? ערפל? זור אלייך. למען האמת, זה נכון, המקום הזה נקרא, מי זה תגדיר את זה כמובלט עם ערפל, המקום הזה נקרא רשמית The Foggy Alcove. רגע, מה? איפה אתם? חוזרים. למה אנחנו חוזרים? כי מידנייט מצא מובלעה עם ערפל ו... משהו על הרצפה, מה זה? שלד. פוק. אוקיי. לא האקליק. אני מחכה שאברוס יגיע קודם, אבל. זה יותר משהו שכנראה מידנייט מריחה, פשוט ריקבון ומוות ישן, וקצת פינוי של הערפל או קצת הרגשה מתחת מוצאים שלד, לא גדול מיוחד, ש... נראה שהוא משופ... ותקוע לו דרך כלוב החזה קונוס של אבן. חוץ מזה זה פשוט שלד. מה זה הקונוס של האבן הזה? שיר שואלת אתכם בקול. איך שואלו אותו? ריבה עם קונוס של אבן ותוקע למישהו בחזה. מה זה? זה נטיף? זה זקיף? זרקו אותו? זרקו עליו? אתה רוצה לתת לי 10 דקות אך אהודו יעתקים היא באה, תופסת את הגולגול איך מדדה? מידנייט, תורידי את זה, יש לכם דרך יותר טובה? I don't know, מה זה? איזה אבן זו בכלל? מה זה? זה נראה כמו אבן. גם מדע. זה האב של המשפחה שלך. בילי, אברי. בילי לנו. אוקיי. שישים אותי בכל נתיב. המשפחה שלך. שישתפים אותה בכל נתיב. אני לא חייתי במדלות. אני צריך לצטט את זה. למה אתם משתפים אותי בכל נתיב? כן, את לא צריכה לגלגל על זה שום דבר, זה לא בדיוק סטון ווק, זה ממש נראה כמו נטיף או זקיף, חלק בערך מטר האחרון של אחד כזה פשוט תקוע בשלד. אתם רואים, זה חתיכה מהמערה. זה נפל? אני לא יודעת.
יש פה גם על הרצפה וגם על התקרה נטיפים פה ושם, לא נורא צפופים כמו בקומה 11. והם הרבה פחות קטנים ולא מסיבים. גלגל פרספשן. מידנייט, אם את הופכת לגוש אדמה שוב, את יכולה לזרוק כאלה על אנשים ולשפד אותם? אתה לא רואה פה שום נציב או נטיף מיוחד שמצביע על קשר. אני לא רואה פה כלום שקשור. אוקיי, בוא נחזור לאיפה שהיינו. אתם רוצים לתת לי 10 דקות לדיטקט מג'יק? לא, בסדר. לא עשית זה כבר? עצרתי באמצע. אם אני יכול לסמן איכשהו שאתה בדיטקט מג'יק? אני חושב שכן. אפשר תמיד לשים איזשהו סוג של טוקן כזה על הדמות. אני די בטוח שיש מודל שמודל ראייה שנקראת מג'יק. לא, זה מגניב, הנה יש לנו טמפלייט של דיטקט מג'יק והוא בקונצנטרייטינג. כן, אתה צריך להזיז את הטמפלייט בעצמך. ואני אוהב שזה סימן את כולנו בתור מטרות. כן, measurement זה Q, אוקיי. בבקשה לא להוסיף יותר מדי שלא יבלגן. כן, זה סימן את כולכם בתור מטרות. אוקיי, הטלת דיטקט מג'יק, שום דבר שלא מרגיש קסום. זה ממש מקשה להסתובב. סבבה. אוקיי. אני הרפל הזה נראה לך קסום עבורוס, עם הראייה שלך? האם הערפל נראה קסום? נופ. האם הגופה משהו נראה קסום? גם לא. לא מג'יק! מידייט, למה את לא עולה על ציפור על טיגריס? נתמת, אני לא... בגלל איך שטמפלייטס עובדים, אני לא יכול לחבר את זה לטוקן. כרגע יש לי קומה שלמה או אזור לפחות על זה, אוקיי? שפשוט נותן לי פול קאבר אם אני מוריד את הראש. רגע, זה לא צריך להיות פה. אוקיי, אני אתן לך... אנחנו יודעים איפה. אני אתן לך לשלוט על הטמפלייט שלך בעצמך עד שתגיד לי שאתה לא רוצה. מידנט, אבל אז את גם לא תראי את האויבים. אבל הם לא רואים אותי עד שזה מאוחר מדי. כל עוד את רואה את הדרך. חשבתי להתחיל להתעסק עם הפורטבול הול שלנו, אבל אני אשלח את זה בהזדמנות ולא אעשה את זה עכשיו, כי זה מושך תשומת לב יותר מדי. טוב, חברים, תתקרבו לפני שאני ממשיכה. כן, חכו למידנייט. בוא ניר, בוא, קח עוד פיסת אוכל. קח עוד צד בשר, בוא. לגבי הטמפלייטס, כן, יש אמור להיות לכם הוטקיז של S לסלקטשן רגיל ו-Q לטמפלייטס, אז אפשר פשוט להעביר מהר ולגרור אותם. ערן, הוספת את המקרו של Clear All Targets? המקרו של Clear All Targets? כי זה יהיה מאוד יעיל, אני אשלח לך אחר כך אם אין לך. שלח לי אחר כך. שיר, בואי לא נתקדם עוד, אני נראה אנחנו צריכים לך. אני... אוקיי. אני עומדת פה. מישהו שכח טיגריס. אתה אמורה להיות מסוגלת לבחור את שניכם ביחד, ולהזיז שניכם ביחד. אם את גוררת את המסך כמו שעושים חלון של בחירה, אני פשוט ככה בוחרת מלודי טרי ושיר ו... כן, זה מה שאני עושה, ואני כאילו כזה זה, וגורר כל פעם את המג'יק זה שלי. אני חייב למצוא איזושהי דרך לחבר טמפלייטס, זה קצת מציק. anyway. את חייב לסמן אותם. אוקיי. חדשנות. אז, בואו נעצור רגע כאן. כששיר מתקרבת לכאן היא רואה בגומחה מצד שמאל התקרה קצת מתנמכת וגם פה ממשיך הערפל ואתם רואים מדי פעם מתוך הערפל עולה איזה ראש פרצוף כזה ועם כל מיני הבאות, כל מיני סוגים, כל מיני צורים שונים פשוט כזה יוצא מהערפל, מסתכל סביב, אולי מתקדם קצת ואז נעלם בערפל שוב. Definitely. אתם רואים את מינה פשוט נעלמת בערפל? נגיד, אם אברוס עומד כאן,
אז כן, הוא רואה ש... אתם רואים את הסרגל שלי? לא. סרגל שלי? כן. אז פחות או כל פה, אתה רואה, פשוט פרצופים מופיעים ונעלמים, וגם, כן, זה לא שהערפל פה קסום, זה פשוט קולט שיש פה אפקט קסום של conjuration, לא, של illusion. אוו, illusion. מה אתה קשור? האם הערפל הוא illusion? לא, זה לא מגיע מהערפל וזה נראה כאילו זה ממוקד, סוג של מבעבע בתוך המערה הזאת. זה עושה שלום לראשים כזה, לראות אם מגבים? זה נראה שהם מתעלמים ממכם. ג'ק, לך תסתכל. אני מניח שהבליינד סייט של אטלף לא חודר שום דבר שם. תגלגל לי בשביל ג'ק קריזמה סייבינג ת'רו. לא, ג'ק! אל תדאג. רן, האם הוא צריך לראות את האפקט? כי כרגע טכניקלי he doesn't see shit. מה זאת אומרת? אין לו דארקוויז'ן. לאברוס אין דארקוויז'ן? לג'ק. לג'ק. כן, לג'ק אין דארקוויז'ן. אם האפקט הוא ויז'ואל, הוא צריך לראות אותו. כן. אז אתה שולח אותו לתוך הערפל ואתה אומר לו ככה תפוס אותו ומתחס לתוך הערפל ומסתכל עליך בחזרה וכזה אתה רואה שהוא לא מסתכל עליך, הוא מרחח לכיוון שלך ופשוט עושה מין כזה סיבוב וחוזר אליך. אוקיי, יש שאני אבדוק את זה? אני יכולה לקעור אם אתם רוצים. רגע, שיר, יש לך יש לה יצור שלך בליינד סייט, נכון? אני גם מציין שעכשיו כשאתה עם דיטקט מג'יק פעיל אתה רואה שעל הנורם הנחמד שהולך איתכם וככה בעיקר מדי פעם מחטט בכיסים של שיר אחרי משהו לאכול יש סביבו, הוא כולו זוהר בטרנסמיטיישן. הוא אכל ברי, הוא זוהר בטרנסמיטיישן. בסדר, יש לשיר שני סכים כזה מאחורה על החגורה שהיא אומרת לו בשר? מים, בשר, מים. זהו, הוא לא רעב, הוא פחות ככה מסתכל על שיר, מסתכל על לחם, מנסה ככה לא להשתעמם יותר מדי מזה מה שאתם עושים, ומדי פעם בשביל להפיק את השם הוא פשוט מנסה להשיג משיר עוד משהו לאכול. טוב, מי נהיה תתקדם אחרי שאני אוכל, כי פוז, ותיתן לו כדור צמר, במין זה כיף, הנה. מה את מסבירה עליו? איך את מדגימה? איך את מסבירה לו את זה? היא פותחת את הכדור שיהיו קצת חוטים ואז היא עושה את המשחק הזה של גומיות כזה, תראה, מגמים ואז היא מפילה את הכדור ואז היא מאבדת ריקוד ויוקדת אחרי הכדור. אז הוא עשה את זה והוא כזה מנסה לתפוס את החוטים שאת ככה מסדרת ואז מפילה את הכדור וכזה מסתכל על מסתכל על מידה משחקת עם הכדור, זה נראה לו מעניין מספיק בינתיים. מידנייט, אל תאבדי לי את ניר. מידנייט מסתכלת על שיר כזה, אוקיי, הוא לובש משהו? הוא עירום לחלוטין לגמרי. מוציאה עליו מה שנראה כמו סדין ציפית של קרית עם מקום לידיים ורואה לי איזה פונצ'ו כזה הנה, עכשיו אתה לא אירום. אז כזה, את באה אליו וכזה אז כמה מסתכל עליך, מראה לו את זה וגם מסתכל לרחח את זה ואולי כמה עושה לנגוס בזה ואז אומרת לו כזה, ידיים למעלה וזה, אוקיי, ואז פשוט ככה וזה והיא קושרת עליו את החוט סמר שהיא תמיד יהיה חוט לא שאני מולך לי. אוקיי. אתה רוצה להטיל עליו דיספל? זה נשמע כאילו איזה כלב מחמד של מישהו שנכנס לרבוכי ואיך שהוא יש לי רד לתקן אותו. למי שיש מזה פרספשן גבוה יקלוט שקרו עוצר בעצמו מלזרוק איזושהי הרעה. מלודי עם הבליינד סייט שלה בתור הטלף, מזהה משהו בערפל? לא, מבחינת ה... אם אתה אומר לה do your echo location thing, כלום, המערה הריקה. בכל החדר הזה? כן.
לא קורה כלום, זה לא זה שאלה מצוין. זה אפקט מוזר. זה נראה שזה איזושהי מלכודת ואפשר פשוט לעבור ממנו הלאה. או שיש שם משהו מעניין. אני רוצה להיכנס. אבל... טוב, בסדר, שיר, למרות שאם הוא לא זילה כלום בבליינד סייט, אז כנראה שאין שם שום דבר. לא זילו במאג'יק חוץ מאילוז'ן. אוקיי, אני יכולה להיכנס? מישהו מפריע? אני מתנצל לעצור אותנו על המכניקה. הפאסיב פרספשן של מידנייט מופיע כ-17. פאסיב של מידנייט מופיע 17. יש את הטיגריס על מידנייט. כן, ערן, זה לא עשה את השינויים לפאסיב. ערן, זה לא כולל את השינויים. נכון. נכון. בוא נראה אם אני יכול מהר לעשות משהו לגבי זה. או שאתה יכול להעלות את ה-DC ב-2 פשוט. שנייה. בשביל הפאסיב. זה גם יותר פשוט. Inventory. Perception passive add minus 2. ופלוס 5. זה לא אמור להיות כבר מגולם בפיט? זה אמור להיות מגולם, יואל. לא. תזכיר לי מה נותן את זה? האדוונטג' ערן אמר שהאדוונטג' נותן פלוס 3, לא פלוס 5. אל תעשו לי כפל מבצעים. הוא עשה את זה מזמן. לא, אז בחיית. או. גם להוריד את החפץ וגם להוריד את האביליטי. רגע, מה נותן את זה? אדוונטג' נותן 5 פלוס 5 לפאסיב פרספשן ואדוונטג' לפרספשן הסנטינל שילד. הוא נותן פלוס 5 כי הוא נותן אדוונטג' ואדוונטג' מוגדר כפלוס 5 לפאסיב. כן, זה העניין. אלון, תתחיל להסיר את כולנו בתור מטרות. נתחיל לעשות מה? אנחנו כולנו מסומנים בתור מטרות שלך. ברגע שתעשה משהו התקפי, כולנו נחטוף נזק. עשיתי persuasion passive. perception. איפה זה? הנה, perception passive. אין לו עובד. custom. מה, אתה מוסיף את זה בתור אפקט? כן. skill perception passive. למה זה לא עובד? הצעקות שאני שומע זה לא מבחוץ, זה מפה. אוקיי, זה קצת מוזר ואני לא מבין איך אפשר לערוך את זה. אם אני יכול לערוך את זה בספיישל טריטס. לא. אני צריך לבדוק את זה אחר כך. בכל מקרה... אני ניסיתי, זה לא עבד לי כרגע, אני אחשב על זה אחר כך, בינתיים בוא נגיד שהפאסיב פרספשן שלה הוא 20. אחרי זה נזכור לשנות. כן. טוב, אז שיר, כמו שאמרנו, הולכת פה לטיול בפנים, נחפש דברים. אומרת, תתכוננו לבטל קסם, אם יש משהו משפיע עליי ואני מתחילה להתנהג מוזר. פשוט, מה היא עושה בתוך חדר? שירה, תמיד מתנהג מוזר. נכנסת לבפנים, מחפשת דברים. היא הולכת לראשים, נוגעת, טופחת להם על המצח. היד שלך פשוט עוברת דרך הערפל שם, וזה קצת מערבל את הצורה, אבל הם חוזרים ככה חזרה לרגיל לפני שהם נעלמים בערפל שוב. היא בוחנת את הקירות, את הרצפה, מעביר היד. יש אשליה, היד תחליק פשוט, אתה יודע. Investigation. מה, אי אפשר שוב ליפול דרך קיר בלתי נראה? אני צריך לעשות טיפ. לא, אפשר ליפול דרך קיר בלתי נראה, יש את האפשרות הזאת בפאונדרי, אבל בוא נראה מה השיר מוצאת.
אני אגיד לך את זה ככה, אם זה קיר בלתי נראה ואתה הולך ועושה טיק ככה על כל הקירות, אתה תמצא אותו לא משנה כמה תגלגל. נכון, ואתה יכול להדגים את זה על ידי זה שאתה פשוט תנסה לעבור דרך הקירות. אוקיי, סבבה. אה, אני לא יכול. אני לא יכול. אני אנסה פה את כולם, אז אתה יכול לנסות. זה מה שאתה אומר לי. אתה יכול לנסות. אבל אתה לא מצאתי שום דבר מוזר, לא נתקלת בשום דבר, שום דבר כזה. טוב, שיר, סיימת לשחק עם הקירות. לא, רגע, התוכנה הזו גורמת לזה להיות ארוך מדי. אתה יכול גם לשחק עם החצים. שיר, מה זו תוכנה? אוקיי, זה לא אמור לעבוד. How the hell are you doing that? לא, זה לא בסדר. הנה, יש קיר בלתי נראה. לא, זה לא אמור לעבוד. אוקיי, אל תשתמש בחצים, אל תשתמש בחצים. אל תשתמש בחצים, הוא אמר. רגע, אבל... אתם תתקעו לי בקירות שוב. יופי, אירן. אז זה... Leave my walls alone. מה זה לימד אותנו, אירן? לפעמים עדיף לומר, אין שם, כשאתה דופק. אוקיי, אין. תעבור דרך כל הקירות. לא מצאתם כלום. אוקיי, אם צריך לעבור דרך קירות, אני אעביר אתכם דרך קירות, בסדר? או שתגיד לנו, פה יש קיר, מצאתם. בואו נמשיך. אברוס, רגע, אני בודק את ה... שיר מתקדמת קדימה, והנורם פשוט הולך אחריה, אנחנו רואים את אברוס כזה מסתכל עליו במבט מבולבל קלות, אבל לא עושה כלום, ואתה רואים את הנורם כזה מסתכל עליו, נמשיך הלאה. יצור שאולד, יש מקום לנום ולשיר ביחד? כן, אבל זה מוריד לחצי מהירות. בסדר, מקסימום זורקת את הנום במקרה הצורך. אז תמרים אותו, צריך לעשות צרות, יש תמרים, מה אותו? ומסדרת לו את הידיים שלו כזה מסביב לבטן שלה כמו שעושים בילדים על אופנוע? אוקיי, אז עצרנו את הידיים סביב הבטן ואת שמעת מן כזה לא לעזור. מה מצאת שם קיירו? גומחה קטנה. האם יש שם משהו מעניין או דלתות נסתרות, משהו? אני מזיז את הלא נוכחים. אגב, איך אני מפריד? או. אתה פשוט גורר את העכבר ומסב. לא, פשוט קלפירו ומלא היון לא תה משתבצת. זה דפק לי את הפוג, העובדה שלו. מה? זה דפק לי את האוריינטציה עם הפוג, זה שעברתי דרך. כן, קצת. לא נורא. אני לא רוצה לעשות לכם ריסט, כי עכשיו אנחנו סוף סוף יכולים לראות את הפוג אוף וור. כמו שצריך. טוב, אמרנו שממשיכים דרומה. אתם באים? דרומה? רגע. הראית משהו מעניין כאן? איפה? לא, יש שם גומחה. אני כן מחפש דלתות נסתרות וכאלה. אוקיי. אוקיי, אין כלום. ממשיכים. מה זה הדבר הזה שעברת עליו עכשיו? רגע. דבר על ניר? הנום הארום שלנו? כן, אוקיי. שזה משפט מאוד מוזר? הוא, אין לו שם פשוט. קוראים לו ניר. לא באמת שאלתם. שאלנו, לא הבנו מילה. היי, יש פה משהו אדום, אבל אמרנו ממשיכים דרומה. כן, אתם רואים, עצרו רגע. שם אתם רואים, יש מה שנראה כמו שלושה עמודי אבן גדולים מהרצפה עד התקרה. התקרה פה היא בגובה של 25 פיט, ויש איזשהו, הרפל שם באזור מקבל טינט אדום. אז אתם רואים ש... הוא מסתחרר, אז משהו מאיר אותו באדום מבפנים. איזה עמודים שנראים טבעיים כמו נטיפים או? הם נראים טבעיים, רגע בוא נראה כמה שירים את יכולה לראות, אבל משהו בהם, קצת קשה לראות מהצד הזה, אבל משהו בהם נראה לא טבעי. אני מציע אולי שנחקור את זה רגע לפני שנמשיך. כן. נראה מעניין. כן, אבל אברוס מרוכז בספרים שלו, הוא לא מקשיב לי. הוא הולך ונתקע כזה בקירות. פשוט תגררי אותו איתך, אבריל, בואי נבדוק את זה. כן, אני אראה מה... אני אחפה עלייך. אני אנסה להפעיל מלכודות?
לא, לא שיר, אל תנסי להפעיל מלכודות. ככה מוצאים אותן. אני יודע. אני גם יכולה להפעיל, אני פשוט... אני יכולה לספוג יותר נזק, אז תיזהר ישר. כשאתם מתקרבים, אתם יכולים לראות שעל... על כל עמוד בצד שלו שפונה לכיוון המרכז של האור האדום הזה יש ציור של מה שנראה בצבעים גסים, משהו שנראה כמו אמן מאוד בסיסי עשה, אולי אפילו ילד מתוחכם קצת. בגובה של 20 פיט יש ציור של מינוטאור צבוע בגוונים שונים של אדום. מה מוזר? מי מצייר מינוטאורים על קירות? על עמודים עוד. אולי מינוטאורים אחרים? ובאדום יש צבעים הרבה יותר טובים לזה. הם פשוט רצו לצייר סנטאורים אבל התבלבלו. אוקיי, חכו רגע, אני אשלח את מלירי לרחרח. הבנתם? לרחרח כחתול. כולם יכולים לרחרח. אפילו אנחנו יכולים לרחח. מעולה, אוקיי. אז וכשאמרת לך תראה אתה מקבל פרזנטיישן עם ריח של רוזמרין ליד האף. אתה רואה שאתה יכול לרחח? מבטל את זה. זה ריח טוב. שיר, די עם השטויות, בבקשה. בפנים היא שמה לב שעל כל, באמת על כל עמוד כזה בחלק פני המרכז יש ציור באדום של מינוטאור אימתני וזה הכל. מי נראה לכם מצייר ככה מינוטאורים? יש מינוטאורים. האם אנחנו רואים מה גורם לצבע האדום? בציור הקירות? אני יכולה להגיד משהו על הציור הקירות? גלגלי רליג'ן. זה באבן אפילו. אוקיי, לא כל אבן, אני מכירה. את גם מדע, צריכה להכיר כל אבן בעולם. אתם עוד מדהים. יש לי מינוס 2 ברליג'ן, מה אתם רוצים ממני? יש לך פלוס כופה 4. שימי לב, את יכולה לגשת לדף דמות שלך ופשוט להוסיף 1d4 בקובייה קטנה ליד רליג'ן ואז לגלגל. אני רוצה להגיד שאני מצטערת, אבל אני לא יכולה לגלגל. יש לך את הסקיילים בצד שמאל בדף הדמות, יש שם משמאל השם של כן, משמאל השם של הסקיל. נותן לי פשוט להקליד מספר. את יכולה גם להקליד צירוף אותיות. את יכולה להקליד כל גלגול חוקי. זה גלגל מהחדר? לא. זה גלגל רגיל, אז את פשוט תגלגל כופר בה. אוקיי. הנה, אפילו אני אגלגל. אז הסוף של זה, זה 4. אין לך שמץ של מושג מה זה הדבר הזה. זה מינוטאור. נו, אתם רואים, אני לא מכירה כל אבן שאנחנו מוצאים בדרך. אני... אברי, לא כולנו חשבנו שגם אתם יודעים הכל על כל סיום. מה שעולה בראשה של שיר זה... זה תתעלם מאחד דייר, בדקתי את הדייר, אבל כן. רגע, אז... פחות 2. פחות 2. 17, דיין טוב. הציורים האלו... מזכירים לך את באפומט, The Horned King. באפומט, מה יודעת עליו? לפחות דומיינס שלו יודעת? באפומט is a demon. יש לו כמה כתות שסוגדות לו. הוא בדרך כלל מופיע כסוג של מינוטאור מוגזם. עצום בגודל, קרניים מפה ועד הודעה חדשה. זקן, אפילו קרניים יוצאות לו מכאן וכל דברים. הוא פשוט עצום, בדרך כלל גם מחזיק איזשהו גרזן או קליבר עצום, ובדרך כלל גם מכוסה בדם.
בדרך כלל מי שסוגד לו הוא זה שרוצה לשבור סיביליזציה ולחזור לטבע, רק לא בצורה הטובה והנחמדה, אלא בצורה הפראית ואיש לי זאב. קיירו, יש פה איזה סמלים של אל שמינוטאור גדול שחזק ורוצה להשמיץ סיביליזציות? מה? אולי נראה לי כדאי להיפטר מהקאט הזו אם אדריל רוצה לעשות פה ממלכה שלא תנסו לרסק אותה? אני מתקרב לאזור, האם אני שם לב מה גורם לעשן להיות אדום? לא, זה נראה כאילו משהו פה, פשוט ברגע שאתה עובר איזשהו סף מסוים, הרפל מתחיל להפוך יותר ויותר אדום מאוד מהר, ואז פשוט כל האזור בין העמודים הוא אדום. הרפל פשוט אדום. אני מניח אבל שיש איזשהו מקור מסוים כנראה במרכז שלו שגורם לו להיות אדום. אתה רוצה לעשות להגיע למקור הזה? מצוין. עצרו כולכם, לא, הוא הלך לשם. אבל רציתי לתת לי שנייה להסתכל על זה לפני, אמרתי רגע. קיירו. קיירו. גלגל wisdom saving throw. אני מעולה באלה. זה נשמע כמו פיבל מיינד לפי התיאור של השד. וואו, זה מרשים, זה יפה. אתה מרגיש שאיזשהו, כבר שאתה נכנס לאזור הזה, אתה מרגיש כאילו הכל מתחיל קצת לסגור עליך ולהכביד עליך, ואתה מרגיש כאילו משהו אפל מעבר למטיריאל פליין, מנסה לשלוח יד לנשמה שלך, ואתה סוג של מנטלית, נפשית, קריזמטית, עושה לו כזה, ונעמד, עומד באילוץ. לא, אתה נסה להגיע, נסה ככה להסתכל, אתה ניגש קדימה, אתה מסתכל מסביב, ימינה שמאלה, על איפה שאתה רואה את הקצוות של הערפל, ואתה ניגש לפה שאתה חושב שזה פחות או יותר באמצע של המקור האדום, ואתה עושה כזה, נסה לתפוס את זה, ואין שם כלום. אוקיי, אני פשוט חוזר ואני אומר לו... באביסל, כן, אני חושב שקצת איחרת את המועד. אני הייתי בטוח שתגיד, NOT TODAY! אז קיירו, מה זה? רגע, איזה הילה קסומה עכשיו? ההילה של זה? זאת שאלה מצוינת. ההילה של זה היא Transmutation. לא, סליחה, Enchantment. Enchantment? Enchantment! אוקיי, אל תלכו למרכז של האדום. משהו שמנסה להשתלט לך על הנשמה, שום דבר חדש. אמרתי שזה אל שהוא שייד, ושכנראה רוצים להיפטר מהאנשים שלו, הוא נגד ציוויליזציה, ואבר רוצה ממלכה. כן, ממש צריכה לא להיכנס. זה אמור לעבוד. אתם שומעים את האנשים האלה שצועקים ברקע? כן, זה מרגע שנכנסנו לקומה הזו, נוסיף את הרעש הזה. אני אומר, אנחנו צריכים למצוא את המקור למי שעושה את כל זה. מענים כאן אנשים על ימין ועל שמאל, במערה הזאת. אוקיי. ראו, כאילו, לא ציפיתי אחרת. כותבים את השבות של אנשים. אנחנו רק צריכים להיפטר ממי שמאמין באל השד הזה. לרגע זה מזכיר לי את ה... אתם יודעים, את האביס. למה? לא, לא, שיר פשוט שיר. מידנייט מופיע לרגליים של הטרובל מתוך הרפל כזה, אבל למה? זה נעלמת. איפה זה? יש שיר כזה מנסה לתפוס אותם, אז אדם מחליק לה בין הידיים? לא! עברוס, אתה יכול לבטל את הדבר הזה עם דיספל מג'יק? אתה רוצה שאני אנסה? יכול לנסות, אין לי בעיה. שור, אם מישהו יכול, אני חושב שזה יהיה רעיון חכם לבטל את הדבר הזה, כי זה נראה כמו סכנה רצינית. אבל... אתה רוצה או שאני? אני אנסה, יאללה, נו, אני אנסה. אוקיי. רגע, אבל את יכולה לגלגל... מכנית, את יכולה לגלגל אותו אם אתה נחשב, נכון? זה עדיף אותה. אתה יכול לעשות את זה. טוב, ואז שיר כזה. אוקיי, בוא ננסה לחבות את ה... בוא ננסה להצליל את האור ו... מידנייט יוצאת מהרפל, מסתכלת של שיר,
אבל לא. אני אומרת שרדיפה אחרי תאים או כתות זה רדיפה דתית וזה לא בסדר, ונעלמת ברפל. חשבתי שבצלוק תגיד על זה שוב, אבל למה? בוא נוודא. כאילו, מה שנראה המרכז, קיירו תיאר איפה זה. לא משנה, אתה תנסה לבטל מג'יקל אפקט. גלגל את האביליטי צ'ק. אני מגלגל את האביליטי צ'ק, שזה קריזמה. איפה? כאן אני לוחץ. אביליטי צ'ק. 21. אתם רואים את האור כזה? פונק. אוקיי. האם אנחנו רואים מה גרם, מה יצר את האור הזה? המקור? לא. זה סוג של הקסמת אזור, הלו, אנ הלו, סוג של הקסמת אזור ספציפי. מעניין. אני ממשיך לקרוא את הכל, אבל של מינט, אבל אני לא רואה אותה. מינט, כמו העין הזאת במזבלה של סטאר וורס. בעיקרון אם מינט עומדת זקופה, הראש שלה מעל הרפל, היא פשוט בוחרת להיות כזה, קצת ככה. היא עושה לנו דק. אוקיי, אז יש שם משהו? אני כל רואה שהדבר הראשון שאנחנו פוגשים זה יהיה מייד שיסתכל על מינט ואומר, פאק דיס, פיירבול. לא מנסה למצוא אותך, פיירבול. Always פיירבול, always פיירבול. עזוב, זה מקום מלא ערפל, אתה עושה לייטנינג בול, זה קופץ אקסטרו פעמים. איך זה היה? Just fireball. אז מישהו נעלם, נכון? מה? הערפל הזה נעלם. נראה שהאור האדום נעלם. הערפל עדיין פה. מישהו, יש גם משהו? אבל הערפל כבר לא אדום. זה נכון. טוב, אני לא רואה פה כלום. בוא... אני לוחץ על הכפתור הלא נכון. בוא נמשיך דרומה כמו שרצינו בהתחלה. דרומה חזרה אחורה? כן. לא, דרומה ו... לא, דרום לאן שהלכנו, לכיוון אחור. כן, דרום לפה. אנחנו לא שוברים מרחקים. זה מאיפה שהגענו? לא, לא הגענו מכאן. לא, הגענו מהמזרח. הגענו משם. הגענו מהמזרח. איפה שמידנייט הולכת? אתם רואים שזה נב. הנה, כל מה שצריך. איזה צבע הפרווה של מידנייט, יואל? היא חתול סיאמי. יש לה זנב שחור. איפה שאתם רואים משהו שחור בחשיכה כזה, בולט, מקל, זז, שם. אני מניח שאת כל הצעקות האלה אתם עושים בראש, נכון? זה הזנב שלך, מה את רוצה? הוא פרוותי גם, שמחה. תרי, לא לדרוך עליה! אני מנסה למחוק את העיגול הזה שיצרתי בצפות. אז תעבור לשכבת הסלקשן ותפסיק עם הטמפליטס. זה קיר אמיתי? כן. פיין. יש פה קיר. יש פה קיר. יש פה קיר. מצאנו קיר. מצאנו מקום טוב לשאול בו. אינסייד על ה-DM שיצר את המובלה הזאת, לנסות להבין למה הוא יצר אותה? פעם באשר נדבר עם קריס פרקינס, תשאל אותו. אוקיי, אני אנסה את זה. הוא יגיד לי, וואט? נראה לך, אני זוכר. חכו שנייה, אני רוצה לגלגל משהו. ואני רוצה... אתה רוצה באמצע. ואני רוצה שהוא יהיה... private gm role. הוא הראה לי מסתיר מאיתנו דברים. בסופו נגלה שפשוט יש פה מלא אוהבים, הם פשוט בהידן, ופשוט לא יחדה מאיתנו. פשוט יש פה קבוצה של דראו שמשחקים מחבואים ואנחנו מפספסים לכולם. הם חושבים שאנחנו הדראו שמחפש אותם. אלה, כנסים מהר לסטרים שלו ותגידו לנו מה זה. הדס אמרה שתצפה, אבל אני לא רואה אותה ברשימה. הדס לדעתי הלכה לישון. היא שאלה אותי מתי משדרים. היא הלכה לשחק אמנגס. אוקיי. יצא. אני רוצה ללכת לאכול יומנגס. כן, בוא נמשיך.
אוקיי, נמשיך. אחרי הגלגול הסודי שאף אחד לא ידע מה שהמסע, ממשיכים. מה, על איזה גלגול סודי את מדברת? את היום מדברת ממש מוזר. זה נראה שפה טיפה שונה הקיר הזה. לא, זה פשוט עוד קיר. רן, אין פה כלום, נכון? לא, כלום. זה לא השלב שאתם מגיעים למשחק מחשב והמרצפות בצבע. עצרו רגע פה. מידנייט נכנסת ראשונה לתוך החדר הזה שאפשר לראות בו, חוץ מהעמוד הגדול פה, יש פה עוד כמה ניצבים גדולים שיוצאים מהאדמה לכיוון התקרה ולא בדיוק מגיעים אליה. מידנייט נכנסת פנימה, אתם רואים ככה מגששת, אתם רואים את הקצה של הזנב בתוך הערפל, ואז היא כזה נתקעת במשהו, ואז כשהאקסביק הגדול נכנס פנימה, אתם רואים שמה שמידנייט התקעה בו פשוט יוצא מתוך הערפל, ואז עוד כמה חברים שלו גם יוצאים מתוך הערפל. קיירו, בגלל שהוא אלרט, הוא צועק, תיזהרו, מינוטאור שנוי במחלוקת. איך הם מסחפים שם לעזאזל? באמת מינוטאור שנוי במחלוקת. שנייה, אני צריך שתעיף את האפקטים האלו, די, תעיף את זה. יש גם hated, יש גם אחד צנוע. זאת אומרת שיש מצב שזה מיניטואר נחמד. וגם פה פשוט יוצא עוד אחד, הם יוצאים מהערפל, אתם רואים שהם יצטרו, הם יצטרו ממש טוב, הם יגלו 20 בסטלף. אני מאוד אוהב את זה שהשארת לי את מלודי שם תקועה כשהיא אמורה להיות מאחור. איפה מלודי? אלה, תזכרי, אין מיניטואר לא נחמד, יש מיניטואר שלא נחמד. היא אמורה לי, כן. ו-20 זה לא הפאסיב פרספצ'ן של מידנייט, ערן? זה 20 טבעי. אנחנו ניתן לשעם להגיד סוף סוף. קח את זה, סבבה. אני כשעם נתראה איתו. והם קמים ככה, מידנייט שהיא נתקעת משהו ואז מרימה את הראש מחוץ לרפל כדי להסתכל על מה זה, והיא רואה דמות בגובה של 8-9 פיט, יוצאת החוץ ככה מתרוממת, נעמדת, והם כולם מסתכלים עליכם, אתם רואים כרגע 4 מהם, והם נראים... הם מינוטאורים, הם בבירור מינוטאורים, אבל אתם רואים שהם קצת מצומקים, קצת רואים את העצמות שלהם דרך האור. אוקיי. והם ככה מסתכלים עליכם, שוקלים את הפעולה הבאה שלהם. מידנייט מסתכלת עליו, שזה פארק גבעים, ליומנויד רגיל זה יהיה פארק גבעים, למידנייט זה חסר לה 3 פיט מהתחלה. אם על מידנייט יעמדו עוד 3 מידנייט, הם כנראה עדיין לא יגיעו לגובה של המינוטאור. מסתכלת למעלה ומסתכלת. תראה, אנחנו יכולים להפוך את כל העסק הזה לפאספוד, אבל לא נראה לי שאתם חושבים, כאילו, אני יודעת שאתם חושבים שאנחנו בתפריט, אבל זה בדיוק הפוך, אז בוא נמנע מזה. המינוטאור שעומד לידך, מסתובב אלייך, וביד אחד הוא מעביר להחזיק את הגרזן שלו, ולא נראה שאף אחת מהמילים שאמרת לו even registered, והוא פשוט מנסה לבוא ולתפוס את היד שלך ולתפוס אותך ולהרים אותך. אוקיי. זה הרגע של האינישטיבס? אז הוא מפשפש קצת מתחת לרפל, אבל הוא מוצא את היד בסוף ופשוט מרים אותך. אתם רואים, מידנייט תפתחה באוויר, בערך מעל הראש של כולכם, הוא מחזיק אותה ככה, הוא שומע, הוא אומר. חברן עושה את הקטע המגניב שהוא כותב את זה בצ'אט בשפה ואף אחד לא מבין. טוב. אני יכול כזה, לעשות כזה. יש כזה, רגע, ואני רוצה להתקרב, ואני מסמן לקיירו, תתקרב אליי. באופן עקרוני קיירו בשלב הזה היה עושה משהו אחר, בגלל זה אני חושב שזה אינישיטיב, אבל... רגע, אתם רואים את הטקסט שמופיע מעל הדמויות? כן. זה מופיע באנגלית? זה מופיע בשפה מוזרה. לא, זה מופיע במינוטאורית, כזה מוזר, אני מנסה. אוקיי. לא קריאה. אף אחד מכן לא סוגל לקרוא את זה. לא, אוקיי.
אז המינוטאור הזה מתקרב לפה ונראה שהוא שולח יד לטרי. טוב, אני בא ומטיל על עצמי טאנג. ערן, מה שאני מנסה לומר לך כשאני רואה את המינוטאורים יוצאים פשוט זה ששיר כזה פשוט יורדת בטרי ואומרת לו אחורה עם ניר תשמור עליו. אוקיי, תוליכי אותו לאן שאת רוצה שהוא יהיה. פוז. סליחה. הוא רוצה שהוא... טרי... בלי שיר ובלי... ועם ניר, ילכו לפה. היי חברים! משבריר מתקרבת להביא אותו וכזה משיטה לו יד ללחיצה, יד פנויה יש לה. רגע, ערן, אני... לא, אני יכול עכשיו אמור להיות יכול להביא. אתה מטיל טאנגס כאקשן? זה קונצנטריישן? שלח לי את טאנגס בבקשה? לא, הוא לא קונצנטריישן. לא קונצנטריישן. שלח לי את טאנגס בבקשה? או בצ'ק. שלחתי את זה בצ'ק. האם אני יכול להגיד פשוט you know all languages? אני רואה עכשיו את הטרנסליישן לשפה. כן? You shouldn't. languages. טוב, אני פשוט אסמן, אני אסמן לך. הטרנסליישן פשוט הופיע. איפה? במינוטאורית. אני רגע לבדוק אם אני יכול פשוט לתת לך את זה, כי זה כן יהיה מגניב. אוקיי. נו, בא. אוקיי, מי מי בזמן שאני מסתכל על אוקיי, שנייה זה עובד. נקרא לזה טאנגז, ואז אנחנו נפעיל טאנגז. עכשיו אתה מסוגל לקרוא את זה? לא, לצאת ולהיכנס? לא, אבל המינוטאור שניסה לתפוס את טרי עומד עכשיו מול שיר. Not nice, אוקיי, קיבלתי. כולם רואים את זה נראה לי, לא? אני רואה את התרגום. אני לא. למה קיירו בתוך קיר? אתה סימנת אותי, שכחת נראה לי לא לסמן אותי בתור מטרה אולי כשטלת את זה? זה לא אמור לשנות, אתה לא אמור לקבל את הלנגוויג'ז. זה ממש מוזר. זה אכן מוזר. חוץ מזה שמה שעוד יותר מוזר זה גם אם הוא הטיל את זה אז הוא אמור להבין החל מעכשיו והלאה, לא את מה שקורה. כן, זה נכון. בסדר, זה בגלל שזה מופיע בטקסט אז אני מבין. אתה מנסה להגיד להם משהו? היי! אתה רואה שכולם מסתכלים לכיוונך. רגע, the spell of dash ability understanding spoken language. When you speak any creature that knows the language hears and understands you. אז כולם מבינים מה שהוא אומר ואתם רואים שהמינוטרים כזה פתאום שמים לב אליו. אני עדיין מחזיק את הברי. אני רוצה שאברוס יהיה קצת יותר קטן כי הטוקן שלו עצום. מה אמרת? מה אמרת אלון? אברוס, אני מברך אותם לשלום. אנחנו פנינו לשלום, אנחנו חברים. הקטנה מנסה להביא לכם אוכל אם אתם רעבים. פשוט המינוטר כזה הוא אוכל את זה אני מניח? לא, הוא מדבר. הוא רוצה לאכול את הברי לפני שאני הופך את אותו לבורגר? רגע, מי נתן את הברי למינוטר שמחזיק אותו? כן. הוא ככה מסתכל על זה ולוקח את זה. גלגל פרסוויז'ן. אני ממש טוב בזה. הוא מחזיק את זה ומסתכל על אברוס ואז כזה מגחך לעצמו וזרוק את זה לרצפה. שנייה. שלכם מה אתם רוצים שיקרה מפה. אתה רואה מה אני כותב?
אין לי תרגום. אמור להיות לך תרגום. אה, הנה, זה קפט. אני לא יכול לתת לכם לא את הציפור ולא את הטייני אנימול. אנחנו חברים, אנחנו רוצים לתת לכם אוכל, אם לא הייתם זורקים את זה, זה היה מסביע. אני במחשבה אומר לך מה זה, היא הופכת לעשן כאילו, לא יאכלו אותה. ומידנט חושבת, מסתכלת על המינוטאורים במבט שאני הייתי נותן למינוטאור אינסייד על איך שבן אדם מסתכל על פרה לפני שהיא הופכת לבורגר. אני רוצה שמידנט תגלגל אינסייד. אגב, קיירו גם יגיד לך אברוס בטלפתית בשלב הזה, אברוס למטה תורך, ראינו שיש סמלים מינוטאורים שסוגדים לשד מרושע ועכשיו נתקענו במינוטאורים. כן, אבל הם לא תוקפים אותנו או משהו. כן, אני חושב שהם מלטפים את מידנייט. הם רוצים את מידנייט, אני לא אגיד לך שאני רואה כי הם רוצים את מידנייט. מידנייט בהחלט יכול לשים לב ש... לא בא להם לדבר עוד הרבה זמן, זה הסבלנות שלהם עומדת לפוג. לי יש סימני שאלה, כאילו אני לא רואה את המספר. אוקיי. נכון. אני אומר לך מה אתה קולט. למה זה כל פעם כאילו יורד לי התרגום, הוא לא חוזר לי? יש לי תרגום. אברוס. כן. איך זה מפילה על את הדרדל או מהפרצוף שלה, בזמן שהיא לוחדת, דיין מושיטה את היד ללחיצה על ה... מין אותה אור שמולה, אומרת לך תסביר להם טוב טוב שהם הולכים להפוך לבשר מרוסק אם הם לא נהיו נחמדים. אוקיי, בוא נבהיר את זה ככה, אנחנו מסתובבים הרבה מאוד, אנחנו יחידת עילית של הרבה הרבה אנשים. אם אתם, אנחנו יכולים לסגור את זה בשתי דרכים, או שאתם מתים או שאתם חיים. גלגל אינטימידיישן. אנחנו חברים. גם בזה אני נהדר. אולי כדאי לא להטיל את הטונקס על עצמך. כן, אבל זה היה... החלטה של הרגע. אני אעשה את זה רגע. לא ראיתי איפה שיר, אז הייתי כזה פאק. זה רק היה פמיליארס במשחק. או אם רק היה עוד אנשים שיכולים לדבר והם מבוססים על קריזמה. מידנט מסובב את הראש, אתם בזה הולך לעזוב אותי לפני שאני מפרקת אותו או אחרי? אתם, ברגע שאברוס מסיים לדבר עם המינוטאור כזה ואברוס קולט את זה שנייה לפני. אגב, אני בכלל לא ראיתי שום גלגולים שנעשו כאן. כנה. זה הכל סיקרט. תגיד לי כשאתה רואה את התרגום. אוקיי. זה כרגע לא רואה תרגום של כלום, אבל בסדר. אברוס, למידנייט נמאס. אני לא יכול לדעת מה אומרים, אז מה אני אעשה? תן לי רגע. מידנייט נמאס. אתה לוקח זמן. לוקח זמן לקסם לתרגם. באמת מוזר שזה לקח ככה בזמן. אוקיי, אז אברוס, כולכם שומעים את אברוס, רואים את הבייבל פיש שלו ככה, מתרגם את זה במהירות. בואו פשוט נהרוג אותם ונאכל אותם. אוקיי, זה הזמן להרוג אותם. אוקיי. אתה לוחץ גם לקליק על הטוקן שלך, ויש לך בצד ימין למעלה, ליד, מתחת ל-HP, אינישטיב, אתה לוחץ על המילה אינישטיב. קינג נשרל, וואן. צד ימין למעלה, מתחת ל-HP. פשוט תעשה את זה דרך דינדי ביון פשוט. הוא לא משחק. לא עובד. בלי זה עובד. לא,
אחרי זה אני אסביר לכם איך לעשות. יואל, שלחתי צילום מסך. בגדול אתם צריכים לרענן את התו של D&D Beyond אחרי שפתחתם את זה. אולי זה יעזור לכם. למה מידנייט מסומנת לי עם... מידנייט הטילה לה ביתרון בגלל הסנטינל שילד. אבל למה ה... סליחה. ככה זה צריך להיות, מידנייט ראשונה. כולם בפנים? נראה לי שכן. איפה רואים את זה? התו השני, בינתיים מצד ימין, התו השני זה ה-Initiative Tracker, ועל כל טאב, על כל טאב אפשר ללחוץ כפתור ימני והוא עושה לך פופ-אוט ותוכל לשים טוב שאתה רוצה. תקרא לזה בשמו, זה האגרוף של אקסור. אוקיי. Anyway. הוא אומר שזה זמן קרב. הנה אני מסתכלת על המינוטאור, כזה. אז קודם כל, אקשן. וואו, אני עדיין לפני לפחות מינוטאור אחד. ניץ. היה לך אפקט. ניץ. רגע, אבל אני לא רואה את האפקט עליה. מה זאת אומרת? לא, אני לא רואה, כאילו יש סימן של אפקט כמו על אברוס? אני לא חושב שיש אפקט לפייר שילד. אבל זה צ'יל שילד? או... מה? It's flame. אז זה נותן protection from cold, וזה אפשר לסמן, וזה נותן לך fire weapon. אופס. אופס. מידנייט גלגלה 21, נכון? 20.17. תן לי לערוך את זה. ככה. סליחה, וטעות מחקתי אותה. וזה תכף לך fire weapon. נכון? שתוקפים אותו, זה עושה נזק חזק. כן. תוקפים אותי, הוא יכתוב 16 פיט. כן. 16 דמג'. You have a warm shield, שעושה לך דמג'. כן. עכשיו, אני משער שאני בועק, הוא יעזור אותי, אני לא יודע אם הוא טיפש מספיק או לא, אבל בכל מקרה, I'm a little stoned. בונוס אקשן, בוא נראה אם הוא יכול להחזיק ארס אלמנטל באוויר. ארס אלמנטל, הוא אבן הבוערת הזו שיש רואים פעם בשנה בדרום ליד אילת. אופס, אין לי ארס אלמנטל מוכן בשארד קומפניאנס. אז לא נכון, תן לי רגע, אני אכוון כזה מהר. בינתיים להשתמש בזה. ארס אלמנטל, אנחנו נקרא לו ארס מידנייט. עכשיו תנקרא לו בילי. לא, אני לא אקרא לו בילי. וארס מידנייט, covered by anyone, image. נהיה, המוזיקה שלי קצת לא מכוונת. ו-Elementals, Earth Elemental, הנה Earth Elemental, ו-Vision רגיל, Resources HP, ונתן לכם לראות את הכל. סבבה. זאת מידנייט. בוערת באש. רגע, היא רזיסטנט לקול, נכון? היא רזיסטנט, כן, יש לה קולד פרוטקשן. אוי, מידנייט, איך קלטת את מחשבותיי? אז אני אשים פה את מידנייט ואני אעלים את מידנייט הזאת לרגע. רזיסטנט עכשיו לבלנדר אינג, פוישן, פיירינג, סלאשינג, אוף נאט מג'יקל,
ו-immune to poison, ו-odd condition, ו-to cold. אוקיי. אז מינט נמצאת פה. כן. היא מסתכלת עליו ועושה לו כזה. היא עושה לו כזה מו וארפית. מו, מו. נשמע כמו שתי אבנים תוכנות. שאני מבין כמו, ואת רואה את אבאוס כזה. למה מידנייט עושה מו? אוקיי. יואל, אתה יכול בסוף לרחוץ על אין סטרן כשאתה מסיים את תורך. אין לי מושג איך. תלחץ קליק ימני בעכבר על האגרוף של הקסור, יקפוץ לך חלונית, ובתחתית שלה יהיה לך אין סטרן. רגע. אה, אנטר. אוקיי. אוקיי. אז אתה טוב, אני צריך רגע להוריד את האופסיטי של הדיטקט מג'יק, אחרת אני לא אראה פה כלום. זה עובד? מבחינתי לא. אני לא, גם לא בטוח שזה עובד. קם לי דרך. לא נורא, נצרוד. יש לי רק מילה אחת להגיד לך. אוקיי. מינוטאור ילך ל... למה אני יוצר טמפלייטס? ילך לכאן, זה 10 פיט. ואז הולך לפה, זה 15. אתם עומדים אחד על השני. כן, הוא לא יכול לעבור שם. זה 35. רגע, יש לך ריץ', אז זה עובר בריץ' שלך, יואל. הוא... יש לך ריץ' של 10 פיט, הוא עבר, הוא נכנס ויצא. יש ריץ' של 10 פיט? יש. הוא כאילו... כן, כן, לגיטימי. תשתק אותו. אוקיי, אז אנחנו נחזיר אותו רגע לפה. And then you target him and do your thing. אתה לוחץ דאבל קליק ימני על העכבר על המין אותם. הוא לא שלח מדי דיביון. אם תלחץ דאבל קליק על הארפ אלמנטל הוא יפתח לך את כל הדף דמות שלו. כן, כן, אתה צריך... אם אתה לוחץ פעם קליק ימני על האלמנטל עם העכבר, זה מסמן... וגם, אם אתה בוחר את הארפ אלמנטל שלך, צריך להופיע לך איפשהו הרשימה של דברים שהוא יכול לעשות. אני אראה בשמאל למעלה. פיצ'רס, סלאם, נכון? זה צריך להיות באינבנטורי סלאם. שלוש עשרה לא פוגע בו. זה ארבע עשרה כן פוגע בו. רגע, זה 14 בגלל הנקלס, נכון? כן. אז בוא נערוך את הדף דמות ככה שזה תמיד יהיה על על היצור הזה. אירן, אם אני הייתי פה מוסיף את הנקלס עם האפקטים בנויים בתור אייטם וגורר לכל היצורים שלו פשוט. זה גם רעיון טוב. שנייה. אתם רואים למידנייט יש את הנקלס על הצוואר ומעגל תקוע בתוך הסלע. אוקיי, אז 14 פוגע וזה מינוס 13 דמג'. אפס מובמנט. רגע, לבחור שכזה יש איזה שהם רזיסטנסס? I penetrate any resistance, I don't care, I'm a druid. You don't care, you're a druid? מה הקשר? כל המתקפות שלו magical. אה, כן, בסדר, אבל לא טוב, אולי יש לו עוד משהו. בכל מקרה, full damage. והוא עוצר. וואו, אפקטים. והאם לא יש ריץ' שאני חושב שלא. לא, אין לו. Sucks to be him then. הוא סיים את אורו. אתה רואה? חמישה בנים עושים כזה. טוב חבר'ה, אני... אמרות כזה בא, מתקרב כזה, אתה רואים אותו כזה מתקרב כזה. What are you doing? מתחיל כזה קצת לזוז, כדי
לייצון כדי להעלות לעצמי את ה-IC. איך קוראים לה... סליחה, איך קוראים לה... לשרשרת הזאת? אינסיגניה אוף דה קלו. אינסיגניה, אוקיי. אחרת זה סיכה. כשאני רוצה לסובב את זה, הוא פגע ב... תצביע, תעבור לרשימת טמפלייטס, תצביע על הטמפלייט ככה שהוא נצבע בכתום, ואז תעשה שיפט וסקרול. איפה הטמפלייט? אתה תסתכל על אברוס, רואה שיש קון שאף לכיוון קיירו. איך עושים את זה? יש לך בצד שמאל... תמיד ידעתי שתרגוד בי. יש לך בצד שמאל סימן של דמות, מתחת יש לך סימן של סרגל וזווית. בדיוק ככה. זה היה רק עניין של זמן. אוקיי, זה יתפוס את שלושת המינוטאורים ואת הארת אלמנטל. נהדר. אתה יכול לעשות עוד טיפ טיפה, נהדר. כן, האמת, אם אתה תעמוד פה, נראה לי תוכל לתפוס אותם יותר טוב. גם זה פועל, אבל... אם הייתי עומד פה ו... היית הולך צמוד לקיר ומשם אחד למעלה כאילו. לא, אני יכול לעשות ככה, לא, אני לא יודע, אלא אמתן לו לשחק איזשהו... רגע? כל הטמפלייטים זזים. תיקו לציירון. הוא לא שולט בקסמים שלו. לא! He's going to blow! וואו, למה זה פאקינג? הוא גייב אפ אס וונדר וונדר. רגע, שנייה אחת. כשאתה מטיל את זה, אלן, כן. הוא עדיין בגרפלינג? מה זאת אומרת? הסנטינל פשוט עוצר אותו. לא, אני עשיתי סנטינל לזה שיצא, אבל הייצור התחיל איתי בגרפלינג. לא, לא, הוא אחרי שהופכים לאר אלמנטל, זה סליחה, לאר אלמנטל הוא עוזב, זה כבד לו וגדול מדי ומפתיע. קיצר, כן, אז תעשה להם קונסטיטושן סייבינג. אוקיי, זה... סבבה, אני אקבל את זה בתור פוגע רק במינוטרים. תסמן בבקשה את כולם כטארגטס. אתה בוחר מתחת לריבוע, יש לך סימן של מטרה. תעבור חזרה לסלקשן, תפסיק לסמן טמפלייטס, תעבור חזרה לסלקשן, ואז תסמן את כולם כמטרות. מעל הסרגל. אתה פשוט גורר את העכבר ועושה קובייה שכוללת את כולם בפנים. בואו מסמן אותם אחד אחד, כאן טוב. שיפט סימונים, שיפט לסמן. אהה, עכשיו תטיל את הלך שוב בבקשה. בלי טמפלייט, בלי ספייל סלוט. ותגלגל גבוה יותר את הנס. כן, זה גלגל גרוע. הוא לא רוצה לגלגל זה, הוא לא רוצה לזרוק נזק נראה. או, אוקיי, שנייה, אז תן לי, אני אשים את הטמפלייט. זה לא עבד. אוקיי, אני אעשה את זה נניף, בסדר. סייבינג תרו, הצליח, חוטף חצי. סייבינג תרו, הצליח, חוטף חצי. וסייבינג תרו, הצליח, וחוטף חצי. שברת את הרצף. אני אוהב שהוא להבדיל מרול 20, הוא לא מראה לך את הבונוס סטטים? כן, הוא רק מראה את התוצאה הסופית. כן, זה בכוונה. סבבה, עשית קצת נזק all around, אתה יכול להוריד את הסימנים אם אתה רוצה, ועוד משהו? למה קיירו חטף? תגיד אותי, אלון, אם אתה... אלון, אתה מדבר? ה-AC שלי צריך להיות 22. רגע, למה אני גם חטפתי נזק? 65 נזק. למה ה-AC שלך 22? כי התחלתי את הריקוד. התחלת את הריקוד. אתה מקבל את כל האפקטים, לא משנה מי מתאים, מה מתאים, אתה מקבל. לא, זה עברו, זה כל מיני עברו. ערן שני היה עושה פעמיים אחורה, והחיים שלך יחזרו. רגע. האפקט, ריקוד זה דקה, נכון? כן. טוב, אני מחזיר את החיים.
והוא נותן לך AC. הוא נותן לך AC. למה זה מסמן אותך? אז אני לא מסמן אותך. ואתה תמיד אמרת שמידנייט היא זאת שתערוג אותך. שלח לי בבקשה את בלייסונג מהר. שחר, שים לב, ה-HP שלך מוגדר לא נכון, יש לך את ה-15 בתור המקס, לא בתור טמפוררי. נותן לך פלוס אינטליג'נס ל-AC. משהו בבית. קרה משהו? כן, הוא אמר דקה ורץ. אוקיי, אינטליג'נס מוסיף ל-AC, אז שנייה, מוסיף ווקינג ספיד של 10 ומוסיף אדוונטג' על אקרובטיקס. ובונוס אינטליג'נס לקונסנטריישן. שנייה, אקרובטיקס מוד? לא. אוקיי, אני עכשיו אנסה להבין איך עושים את זה אחר כך. והוא מוסיף... שנייה. המינוטור מתחיל לרקוד. ובונוס לקונסנטריישן צ'קס. הם עושים נגדנו קרב ברייקדן. טוב, גם זה נוסיף אחר כך. אוקיי, זה אמור לתקן את ה-AC של אברוס, ונראה לי שהוא תוקן. זהו. יואל, ארץ אלמנטל שם את הברייק וברייקדן. אם סיימת, תעביר את התור. לכל מי שיש לו בונוס אקשן מיותר, יש חיות. גם נכון. רגע, שכחתי חשוב מאוד. האם תוסיף גם את האקס ביק לקרב, וגם חבר הזה מצטרף. הפקודה של האקס ביק היא לשמור על ניר בטוח, רחוק, שם, בפינה. זה כל הפקודה שלו. אתה רוצה שיהיה איזה אינישטיב כדי שכל מה שאני אגיד הוא עושה דודג' ועומד בדרך? אפשר? לא, זה הגיוני מה שקורה שם. אוקיי, אז... נכון, ניר הוא אותו... נכון, אבל... הוא לא הפמיליאר שלך. הוא חייב נחמד. The Minotaur uses reckless. אוקיי. אלט, אם אני זוכר נכון. אתה החלטת שהוא חייב נחמד. הוא אוטונומי לחלוטין. אוקיי, זה מחטיא את המינוטאור. את ה... זה מחטיא את הארת' אלמנטל. הנה, מסתגלת. הוא כזה... מניף כזה רחב. איך עברתי להר הסלע? אבריל. למען האמת, אם אתם רוצים, תגידו לי על כל חיה שאתם רוצים שתיכנס לאינישטיב ואני אכנס אותו. אוקיי, אני רוצה... אני רוצה גם לרכב על הנמר בשביל לזוז יחד איתו. אז הוא יהיה ביוזמה שלך. אוקיי. אז אם אני רוצה שהוא יתקוף זה גם יהיה בתור שלי. כן. טוב, בוש. אוי, הם לא ביחד. אוקיי, אני מוציאה את החרב שלי, מדליקה אותה, ואני תקפת, בוא נראה את, איך אני מסמלת את מי אני רוצה. כפתור ימני. ואם... אם אברוס יסיר את הסימון שלו, אז גם נוכל... כן. אני צריכה כפתור ימני על ה... בסדר, כפתור ימני פעמיים אמור לסמן אותו מיד. ה! אוקיי. And now do your thing. אני מזכיר, אם את עושה רקלס, אז אם את לוחסת על הפעולה עם אלט, הוא יגלגל ביתרון. מה את רוצה לעשות? אוקיי, אני רוצה קודם הנמר לתקוף אותו. איך הוא תוקף? סריטות, נשיכות? תבחרי את הנמר, ואז באינבנטורי שלו יש בייט וקלו. כי לנמר
לא, נאמר אין מולטי אטאק. אבל כן יש לו פאונט, הוא יכול כן לקפוץ על הייצור. Needs to move straight towards, וזה לא מה שהוא עשה. אלא אם כן... אני משאר שאם תוכל להשתמש בו. על זה כן. פאונס. תראי, יש לנמר יכולת מיוחדת שנקראת פאונס שמפילה את האויב פרון. ואז יהיה לך אתק אוף אופורטוניטי כי הוא יהיה פרון ואת נכנסת בו. לא, יתרון, לא אופורטוניטי. זה פאונס. אוקיי, מצאתי את זה. אז אני רוצה להשתמש בפאונס הזה. אוקיי, אז תסמני את המאונטן מינוטאור. אבל פשוט אני אגלגל בשבילו. סייבינג ת'רו, הוא נכשל. וזה אמור להיות קלו עתק בשביל הפאונס, את צריכה לפגוע. נכון, את צריכה לגלגל קלו עתק ולפגוע בו. אז תסמני את המאונטן מינוטאור, כמו שסימנת רגיל, ותעשי את זה עליו. תקלו. זה היה לה לא נכון, אבל בסדר, תחזיר לו את זה ותוריד לו את זה. והוא נכשל, and it is prone. עכשיו את יכולה לתקוף ביתרון. סבבה, אז עכשיו אני תוקפת אותו ביתרון. אוי, ואני נמצאת מתחת לנמר, אז אני מזיז אותו שנייה כדי לראות אותי. שימי לב, אם יש לך את הקומבט טראקר פתוח, את יכולה פשוט ללחוץ על עצמך שם, והוא מיד יעשה לך סנטר ויבחר אותך. גם אם אני נמצאת מתחת לנמר? כן. כי מה שאת בוחרת זה מה שנמצא הכי קדימה. אוקיי. זה טוב. אז אני רוצה לתקוף את זה שהסתרתי. כמה זה הנמר זז? 50, ואני אבדוק לך... טייגר 40. לא, זאת אומרת, כמה הוא זז מכאן? הוא זז כל המרחק שלו. כן. הוא שם. אז הוא שם. אז אני אאפשר לך אם את רוצה לתקוף אותו, אבל זה אומר לזנק מהנמר ו... זה אומר לזנק מהנמר לכאן ואז... סליחה. ואז להתקיף אותו. סבבה. הוא עכשיו גם בגובה שלך, כי... האם את מפעילה רייג' או פליים וופן או משהו? יש לה פליים וופן. את הפליים של החרב. אוקיי, אז בוא נסמן לך שיש לך פייר וופן. ואל תשכחי להוסיף את הנזק שלו. איך אני מוסיפה? אוקיי. תני לי רגע לעשות משהו. יש לך את הפליימטן גרייט סורד באינבנטורי, שהיא אמורה להיות בדיטייל שלה כתוב... את צריכה, אוקיי, שנייה, אני אתקן את זה ככה שזה יהיה בוורסטייל, ואז אם ה... שנייה, תעשה לזה ריברט. אם את לוחסת על הפייר סורד עם שיפט, הוא יגלגל גם את הפייר. אל תשכחי ללחוץ, אז אלט ושיפט, נכון? כי אלט זה יתרון אמרת? כן, זה יעבוד, בוא נראה אם זה יעבוד. אלט ושיפט, ללחוץ על פייר סורד, בוא נראה. כן! פאם! זה גלגל את הפייר. יש לך עוד אחת כזו. זה עשה הרבה פייר. מה קורה לקיירו עם כל הנזק שהוא חוטף? קיירו חוטף נזק מכולם. לא משנה מה הוא חוטף. מה הולך פה? שחר, אתה במקרה לוחץ על הנזק שלי. כן, אני לחצתי על... אתה צריך לחוץ על המספר. על איפה שכתוב מה היא מגלגלת, לא על התוצאה כדי לראות מה היא גלגלה. שים לב, כשאתה מצביע על המספר, אז אמור להופיע לך כזה סימן של אני רוצה לקחת נזק מלא, חצי נזק, או לרפא, או דברים כאלו, אז don't click that. איבדת את ה-15 טמפורי שהיה לך מקודם. אז תוסיף את הטמפורי. אז כן, רואים את אבריל ככה על טיגי מסתער והוא פשוט ככה ראום, מורידים אותו על הרצפה, ואז היא קופצת עליו וום וום, כמעט מורידה אותו עד הסוף. יפ. אם סיימת, תחצי על אנטרן. שבאת בראש, אבריל, תודה
אין טרן, איפה זה? אין טרן למטה. יש לך בקומבט טראקר תחתית אין טרן. את יכולה להקפיץ אותו החוצה עם קליק אם אני על הסימן של האגרוף שיש לך בצד ימין למעלה. בצד ימין למעלה? אגרוף? יש לך קומבט טראקר, סימן של אגרוף. מצוין. אז היומינג מינוטאור יזוז לכאן, יזוז לכאן 20 פיט, כן, ואז הוא רואה פחות על מה הולך פה, אז הוא יזוז לכאן 15 ו... נראה לי שהוא לא יכול לעשות את זה בתור הזה. כן, הוא לא יכול לעשות את זה בתור הזה, הוא יעמוד שם, תור שיר. תלה, הפכה לך לציפת כתובים. שיר, סגר את זה על ארפ אלמנטל, מסתכרת על עברות, אחרי כל הקור שיש פה ואת העדים עם הארבלת עם היד שלה, את האשן מסביבה, ופותחת, ונראה כאילו היא באה לעשות אפצ'י, ספלס, רמה, אני רוצה לתת לך בתור רמה 5, נכון. אז, סטורם ספיר, לבל 5, קאס, ואני עכשיו צריך להניח את הטמפלייט. פליז. אני לא חושב שזה אמור לכלול את מידנייט, אבל בוא נראה מה זה יכתוב. זה לא כולל את מידנייט, נכון? Can you see that point? I don't think you can. אתה יודע מה? סבבה. בוא נראה את ה... לא, לא לזוז, אני רוצה... תחזרי. תחזרי. רציתי... למה אתה לא עושה לי... לא, אני... מה קרה? מה? אני מנסה לעשות... אני מנסה לעשות שבירה, וכשאני לוחץ רווח הוא מזיז לי את הדמות... כי אני על סרגל. טוב? לג'ט. לא, לא. לא. היא מערבלת את האוויר ואז... אוקיי, it remains for the duration. Each creature when it appears or that ends its turn there. Strength saving throw. כן, אז strength plus 3. חזרתי את הסימון. ה-DC הוא... למרות רק 3d6, למה זה גלגל את זה ככה? ה-DC הוא, אני מצטער, פשוט הסתכלתי על זה כי זה היה לי מוזר איך שזה עשה. כן, זה עשה את זה מוזר. DC הוא 16. DC הוא 16, אז הקונטרוורסיאל מינוטאור הצליח, אמרנו שהוא מחכה, אז הוא לא חוטף נזק. זריקות כוח על מינוטאורים וכל זה. כן, זה אמור, נכון, אבל אתה תראה, זה לא החלק המעניין בלחש. 16, אז הוא הצליח, ו... הוא נכשל. שזה 8 נזק. זה 8 נזק. כי זה עשה אותם ביחד, ואני הולך לראות איך משנים את זה לשניים שונים, אני לא יודע. אני אסתכל על זה עוד רגע. אוקיי. כנראה צריך לפצל את זה, אבל בסדר. בגדול, טוב. רגע, זה תפס גם אותו. שנייה. אוקיי, גם נכשל. מי זה עוד תפס? ואז היא עושה, פותחת את הפה ועושה אפצ'י, ואיך מייעדת לגלגל כאן ספל עתק? כי צריך לגלגל על הבחור הזה ספל עתק ביתרון, ואז לגלגל 4-6 לנזק. על זה? כן, כי אותו בחרתי. לא, רגע, הוא פרון, על זה. על זה. כן, אז רגע, זה עשה כבר ספל עתק, אז אני אגלגל רק D20 לראות אם זה לא קריטי. יופי, זה לא קריטי, 21 פוגע? רגע, אתה עושה זה על הפרון? לא על הפרון, על השני. החלפתי. אז למה זה ביתרון? כי הבחור בתוך הסטורם. Oh, you have done this, the target is in the sphere. אז 21 פוגע, ה-4D6 עושה עוד 13. 13, כן, כן. סבבה, הבנתי. סדרתי. סבבה, פשוט. צריך לתקן את הלחש, אחרי זה נסתכל על זה. כן. סבבה.
הוא ילך לכאן, והאם הוא יכול להשתמש בצ'ארג'? למה אתה לא אומר לי את כל הנתונים של הצ'ארג' בבקשה? צריך להיות בסטרייט ליין. Yes, but it's 10 feet. אז אם זה, זה straight, this is a straight line, if it's not enough, this is a straight line. אז הוא עושה על midnight gore attack ומחתי. So never mind that, never mind that pounce. לא, לא. נכון, נכון. הוא עושה את זה ברקלס. These guys... לא, לא, לא אמרת רקלס, לא שמת רקלס. פיין, אוקיי. כל המינוטאורס מעכשיו ברקלס. כן? אוקיי, רקלס. 16. זה פגע, אבל למה זה הוריד לך 12 ולא 6? הנשק שלהם קסום. הפיצ'רס רזיסטנט, כנראה שלא מוגדר לו הרזיסטנס, אז בואו... נעשה לך חזרה ונוריד חצי. נגדיל את הרזיסטנס עוד רגע. כן, נגדיל שזה 6, נו. שני די 6. לא, הוא לא פגע. לא, 16 זה הקובייה, זה לא התוצאה הסופית. הוא מציג לנו רק את הקובייה, לא את התוצאה. אוקיי, בסדר. שני די 6 פייר. כן, שני די 6 פייר. תוציא את הוורם שילד החוצה, תסתכל עליו כל הזמן. אוקיי, זה היה הוא. תור קיירו. זה מה שאני מסדר את הרזיסטנס הזה. אוקיי, קרו ישיר את מלי רגע מאחור והוא התקדעו. רגע, מלודי, איפה מלודי? מלודי זזת, כן. אוקיי, מה הגובה של המינוטאורים? 8-9 פיט. אוקיי, אז אם אני מרחף 10 פיט למעלה באוויר ואני אף נגיד, הם לא יכולים לתקוף אותי בטק אוף אופטוניטי, נכון? אם אתה ב-10 פיט אז כן. אוקיי, אז 15 פיט, אני עולה 5. זה אתה יכול לעשות. מעולה. אז אני אעלה עוד 5 פיט למעלה. אני אתקדם לכאן. אוקיי, כמה מנטורים אני קודם, בהתחלה הייתה מגניבה, היה איזה רוק כזה. לא, זה פסקול של דיון, אני בטוח, כאילו. זה לא. לא? אתה מוזמן להמשיך לנחש או אתה רוצה, אני אגיד לך. טוב, אני רואה שיש כאן 4 מינוטורים, הם נחשבים יומנויד לפי מה שאני יודע, נכון נראה? אוקיי, בסדר, הם יומנויד. מעולה, אז יאללה, הולד פרסן. רגע, בוא נסמן אותם. קומנדר אנד קונקר? לא. 2-3-4 ו... let's hold them. אני כבר פשוט מסתכל עליהם ואומר hold hold hold. אתה מתאים hold person עליו? כן. אוקיי, הם נחשבים יומנויד. cast 5th level wisdom dc 18. אוקיי, אני צריך לזה עדנית בגלל שלא מגלגל דרך פאונדרי. אני לא חושב שהם יומנויד. מינוטאורים נחשבים יומנויד. הדמות שחקן יומנויד. זה נראה כאילו, אתה מטיל את זה עליהם ואתה מצפה שבשלב הזה, כמו ב-JRPG שלנו, כולם ככה בתנועת איידל, אתה מטיל את זה עליהם, אתה מצפה שהם יקפאו והם ממשיכים בתנועות שלהם. It's a monster, not a human. בגלל זה אני שאלתי. נראה לומר כן, סבבה. פעם הבאה, דלגל ארקנה בשביל לבדוק. לא, אז אני שאלתי, בגלל זה אני שאלתי לפני שעשיתי את זה. לא, אתה לא שאלת. אתה אמרת, הם נחשבים יומנויד, נכון? אמרתי, אוקיי, סבבה, הם נחשבים יומנויד. נכון זה שאלה, נכון זה שאלה. זה הנחה. אוקיי,
אני עדיין שאלתי אם זה נכון, אבל אוקיי. לא, לא, שחר, לך אחורה תברח. טוב, בסדר. בוא נסתכל אם יש משהו שאני יכול לעשות. לא, בסדר, אז אני פשוט אלך אחורה, מה אני אעשה? אחד נותן לך גרייט אקס ב... אמרת שאם אני מרחב 15 אין להם... יא, שור, אוקיי, יא, יפ יפ. אנטר, כשאתה מוכן? אנטר. אין איזה שהוא... אין איזה שהוא קי שורט קאט על זה? זה בקומבט טראקר, ומוזר שאין לזה שום כפתור מיוחד. פעמיים על האגרוף? או קליק ימני על האגרוף בצד ימין למעלה. הוא מקפיץ לך את האינישטיב בתור חלוני. למה אתה יהיה אנטר? אה, כן, זה מזכיר לי, רציתי לערוך פה את הספל. וויל בלנס מינוטאור. ילך לכאן. ולכאן ולכאן. לא באמת רואים לאן הוא הולך. כן, אני עדיין חושב על זה. אז הוא הולך לכאן, כי זה מה שהוא יכול לעשות בפחות או יותר. אבל הוא כן נכנס לסטורם ספיר. כן, הוא נכנס לסטורם ספיר. אתה רוצה שאני אגלגל משהו? הוא סיים את אורו. אוקיי, strength save, אני אגלגל את השלוש. תביא. אני עדיין עורך את הלחש, אז אני בינתיים מגלגל את זה ככה. סבבה, סומך עליך, strength save. נכשל. אוקיי. fermented מינוטאור. ו-hated מינוטאור. שנראה לי פשוט עומד מול אברוס. ומה? לא, בוא נגלגל לו אינטליג'נס צ'ק. אני חושב שזה מספיק טוב, הוא הולך לכאן ומרביס לשיר. נפלא. רקלס! תודה. אוו! זה היה קריטי? אז אדמנטייט פליי. נכון. אז בוא נחזיר 12, כי זה ה... כי שניהם גלגלו 12. האם אני יכול לסמן על שיר שהיא חסינה ל... לקריטיקים? אני צריך לבדוק את זה, אני לא יודע. אופה, סורי, אני פשוט שיגע אותי עד שצלחתי לכתוב את זה. זה נראה לי בסדר, זה מה שהוא עושה. כן, כן. תיאור חדש. קיירו ראשון. ריישן. אז זה נגד היה... כמה נזק זה היה בסוף? זה היה 16. אז נגד 16 היא עברה את הקונסנטריישן. יופי. נכון, אנחנו מגלים כל פעם מחדש. אני... You can't move? אוקיי, אני זז פה. רגע, תור קיירו. לא, זה קיירו. למה קיירו? כי הוא יצא עכשיו ראשון. מחדש בסיבור. מה? למה? רגע, לא הבנתי, גלגלנו עוד פעם. אתה תורך, קיירו. כן, תורך. אוקיי. טוב, קיירו התקדם לכאן. לא על שם. כי זה יוצר יותר גיוון, לא בונים על סדר מסוים, ואם זה ממש מפריע לכם אני אכבה את זה. לא, פשוט כבר תכננתי איפה לשים, אוקיי. בסדר, אז אני מגיע לכאן, מסתכל על המצב. בוא נראה מי המינוטור סגרים הכי הרבה חיים.
הכי הרבה? שאתה רואה? כן, זה שמולך. טוב, אני אנסה להטיל עליו, בוא נשמנט. אוקיי. Banishment. You are concentrator. Why are you concentrating? אתה צריך להוריד את הקונצנטריישן כי אין לך כבר, כי זה לא היה. מה לא היה? זה לחש של קונצנטריישן. כן, עכשיו זה קונצנטריישן. תחזיר את הקונצנטריישן. אוקיי, ה-DC הוא קריזמה 18. אני רוצה להפעיל אפקט של banishment על קיירו שיעלם אחרי... שיעלם אחרי דקה, נכון? רגע, אם אתה מטיל על אסימר שהיה פעם טיפלינג banishment, לאן הוא מגיע? לאותו מקום. למטריאל פליין. כן. משהו מריח פה ממש טוב. אני לא יודע מה זה, אבל זה מריח טוב. אני חושב שמעיין תגדל משהו. אוקיי, סימנתי על קיירו שיש לו משהו שנספר, ברגע שלו סיים, תעביר את התור. כן, תמיד שוכח את זה. תמיד שוכח, זה משהו חדש, צריך לזכור. דרך אגב, אני מזכיר לך שמלי עדיין באספית. כן, תור שיר. אוקיי, רגע. כן, יפה, אז אני אשים אותה גם בחמש. רגע, מתי גרגלנו פעם? מה? מגלגל אוטומטית. הוא גלגל לי באדוונטג'? אוטומטית? אתה צודק. כן, הוא גלגל באדוונטג', יצא לך 3 ו-3. וואו. לא, סליחה. רגע. לא, הוא לא. לא, הוא לא. גלגל קוף 20. רגע, רגע, רגע. רגע, רגע. לארת' אלמנטל אין את המגן. אבל, בגלל המצב המסוים הזה, אני אאפשר את זה. בגלל הטריק הזה שאנחנו עושים. אז חמש זה פחות ממה שעשה לך קודם. לא, זה החמש הבסיסי, לא? כן, הגלגול המקורי היה 8. הגלגול המקורי היה 7, אבל לא נורא. אוקיי. בינתיים הגדרתי את זה בתור ספלרן. כן. אבל... למה אני המטרה של עצמי? מה קורה פה? לא יודע. היית המטרה שלי? כן, כן. בינתיים הגדרתי את זה בתור ספל, את העתק, אבל שיר פשוט עומדת מול הבחור שנמצא מולה. ושוב פותחת את הפה של הבוצה. הוא יצא מהסטורם המניאק? זה כן. אוקיי, והיא כזה פותחת הפה שלה, עושה לו כזה שנייה, ומזיזה את האצבעות ושולחת שני אלדריץ' בלאסט על הבחור מאחורה ששוכב ועליו, כדי לדחוף אותם לאחור. על הבחור ששוכב זה בחיסרון. כן, אבל קודם כל שתיים עליו. כן, אני יודע שחיסרון. חיסרון זה אלט. קוטרול. אחת, לא פגע. שתיים, פגע. 10 פיט לאחור. הוא נתקע במינוטר שמאחוריו. אני מנסה להזיז אותו קצת לאחור כדי שהבחור ייכנס לספיר. אני אגלגל לו עוד אחד בלודג'נינג דמג' על הנזק שהם שניהם חוטפים, אבל אין להם לאן לזוז. חופות, אוח, טוב. השלישי זה יהיה על הבחור פה, שזה יהיה רגיל. שהוא תחטוף ותעשה לו בפרצוף מאוד מאוד עצבני. בום, אתה מעיף אותו, מעיפים אחד על השני. ובאופן, בפרצוף מאוד עצבני, תעשה לו אמצ'י! בתוך הפרצוף. על זה. כן. למה לא הוספת את ה-D6? זה אמור להיות 5D6. 5D6? כן, כי הוא... תסתכל מה כתוב, הוא עושה 4D6, ואני הטלתי מרמה 5, אז זה אמור לעשות עוד D6. אוקיי, בכל מקרה זה מספיק. כן, אני אראה.
כתבתי 3D של קום 4D 6 בבייס, אוקיי. עכשיו זה אמור להתעדכן. כן. עוד משהו? הרבה יותר חמוד הגולגולת מהאיקס. כן, האמת, שיר, תעשה כזה 5 פיט לפה, רק כדי לראות מה קורה והאם קיירו בסדר. כל עוד לא מנסה לגנוב נזק מקוביות אחרות, כן. ואז היא תעשה עוד צעד לפה ותגיד, קדימה דיד נייט, קראי להם את הצורה. או תציע אותם. זהו. הוא מתחיל בסטורמספיר, זה משנה? לא, לא, זה רק סופטור. אם הוא עושה... כן? שאלה, אם הראונדים משתנים ונגיד עכשיו מינוטאו תוקפת שיר בריט שלי, אז יש לי ריאקשן? האם ריאקשן זה פר ראונד או אחרי שתורך עובר? אתה צודק, זה מבלבל, בוא נגיד שזה פשוט מתחדש בתחילת הסיבוב. אוקיי, התחיל ראונד, הריאקשנים מתחילים. כן. אוקיי. זה גם, זה מתאים, כי גם הכל קורה טכנית בו זמנית. כן. אז הוא יכול ללכת לכאן, לכאן, ולכאן, by squeezing. מי זה הוא? כי יכול להיות שאני אומר לו, stay. הוא עדיין בטווח. שלך. אז זה לא יחשב לגור, אבל הוא עדיין ירביס לך עם הגרזן. רקלס! דרך אגב, אנחנו לא רואים אותו, יואל, אתה רואה אותו? אין לי מושג מי זה. סליחה, אוקיי, משום מה הוא לא... חשבתי שהוצאתי אותם מזה, חשבתי שהוצאתי אותם מהידן. חשבתי שהוצאתי אותם מהידן. אתה רואה את הרפלק של חתול קופק בזה. אוקיי. אז זה היה ככה, הוא עבר דרך חבר שלו ועשה קצת סקוויזינג ונדחף לו לפה. הקטע שיש לך מדמיין שבראש שלנו אנחנו שומעים. רגע, הוא גם עבר דרך אבריל. הוא עבר דרך אבריל, כן. הוא עבר דרך אבריל כשהוא היה סקוויזינג, זה עיקרון לתקוף אותו. לא, לא, שם זה לא היה סקוויזינג. חבל. ליד מידנייט זה סקוויזינג. כי הוא צריך לעבור בין מידנייט לפילר, זה קטן יותר. יאללה, אבריל. כי מגיע מינוטר מאחורי הפילר כזה. האם אבריל רוצה לעשות אטאק אוף אופורטיוניטי? על המאונטן? על זה, על ה-well balanced. שהוא עבר דרכך. כן? יש לך סנטינל בטעות? לאבריל אני לא חושב. לא, אבל המקסימום שיכולה אם היא רוצה זה לעשות גראפל. תעברי לשטונה של פיצ'רס. אין סנטינל. לא, אין הסנטינל. יאללה. אוקיי, אז איך אני תוקפת אותו? תסמני אותו ותלחצי על הפליים טנק שלך. או וויל בלנס, אמרנו. שימי לב שהמאונטן עדיין מסומן לך, צריכה להוריד שם את הסימון. כן, היא לא חייבת, חייבת לסמן את הבא וזה אמור לעבור. אאו, ואם זה היה בלי הפליימטנג, לא לחץ שיפט, אז תגלגלי לי את הנזק של הפליימטנג, זה 2d8. יש לך מצד שמאל למטה בסרגל קוביה קטנה, תחצי עליה ותפתח לך סימפל רולר. 2d8. יש לך את התיאור של הפליימטנג על המסך בצ'אטר, קרא אותו רגע. אז למה זה היה 8? השמונה זה של פייר שילד של מידנייט. אוקיי, סליחה, טעות שלי, זה 2d6. דרך אגב, אם את רוצה שאני אחליף את זה ככה שהרגיל יהיה עם פייר והנוסף יהיה בלי פייר, אז תגידי. לא, גלגול הרבה יותר טוב, אני לא יודע. כן, גלגול הרבה יותר טוב. סבבה. מינוס 10. ערן, האסטרטגיה שלי זה שתפגע בי. אני לא מקבל את הדעת שאתה לא מצליח לפגוע בי. היי, אני במרכז הקומבט עם פייר שילד, עם רזיסטנס. אוקיי, גרייט אקס ביתרון. רקלס מיסס. וואו, כאילו באמת כזה, יש לה AC 17, בחיית רבק, זה לא כל כך קל. תור אבריל. אתה תתף לי
17 בקבוצה הזה זה הכי נמוך. עדיין. מין אם מסתכלת עליו ואתה רואה את הסנימנט הזה כזה. Not angry, I'm just disappointed. מרוס, תגיד להם שהם עדיין יכולים להיכנע. לא, כיף לנו. זה שעל הרצפה עדיין לא קם. יש לך עליו יתרון אם את רוצה. איך היא מפעילה רייג' רני שאלה? היא בוחרת את הדמות, ואז בסרגל השמאלי, בסרגל המשני, יש משהו שתראה כמו חתול קריקטורי שעושה ככה. זה תפריט אפשרויות כללי, ושם יש אפשרות למטה של רייג' וזה הפילט האפקט. אני מבין שאני מפעיל רייג' ואני מפעיל את הולי שיט, זה עובד כמו שצריך, זה מוסיף לך את כל הרזיסטנסז. בוא נראה. אני מבקש שהמערכת עובדת כמו שצריך. אני מבקש שהמערכת עובדת כמו שצריך. זה עובד נהדר. כל הרזיסטנסז. אומייגד, המערכת לא. כן, hit it. כן, בשביל האדוונטג', אבל זה היה מספיק. זה היה מספיק, והוא עזב את עולמנו. אוי חמוד. טוב, אני רוצה לעבור לבא בתור. אל תסיימי בסיפה. זה סטרייט סייב לברברי ברייג' והיא מצליחה, היא לא חוטפת כלום. וזה עושה בלאג'נינג. כן, אני גם אצל את הביטחון. ואמור להיות לך... ערן, פלוס 3 לנזק. זה מתחיל ברמה 9 פלוס 3. פלוס 3 לנזק, לא פלוס 2? הרייג' דמג' הופך לפלוס 3 ברמה 9. תן לי לבחון את הנושא לעומק. פלוס לדמג' כן, הוא כותב רק 2, אז אמרו לי 3. הוא לא מתחשב בדרגה, זה לא בסדר. בכל מקרה, אז עכשיו כשהתקנתי את זה, את יכולה לשלוט בזה דרך האפקט שלך. זה אמור לעבוד. כן, הרבס מכה אחת במינוטאו שעדיין מנסה לקום שככה על הדרך תוך כדי הליכה מורידה לו את הראש, משאירה צוואר מלא באש כמה שניות והמשיכה לדבר הבא שהוא? הקו שלכם לא נראה משהו קונטרוורסיה מינוטאו. אני גם רוצה אחרי זה לתקוף עם הנמר. צריכה לתת לו הוראות כבונוס אקשן. כן. אז לא מתור הזה. לא נורא מתוק אישר נכון. כן. פום, אתה תוקע את החרב במינוטר כזה, ושלף את זה חזרה וכזה, ואני אסיים. זה נחשב בחוץ? זה נחשב בחוץ, וקונטרוורסיון מינוטר יעשה עליך גרייט אקס כריאקשן. חכה לתוכה. הוא מחטיא. עדיין סנטינל. תעשה סנטינל. סנטינל הם. זה נכון? לא. כפתור לי פעמיים מול טארגט, and then do your thing. אני. מה, לביבות? כן, יש לביבות מסתבר. זה שעושים עם מצות, ואני מנסה להתחמק מזה כי זה לא טעים. דווקא אכלתי אתמול ברמוליקיס, היה מאוד טעים. מינה בא ועושה לו בום! סטייפול! אייס און מי! יאללה, סלאם. הנה הסלאם, אוקיי, סליחה, לא ראיתי את העדכון. אז מי נותר ככה מרים את הגרזן לאבריל והאלמנטל, היי! לכאן. ערן, שים לב, אם זה הרקלס כמו של הברברי, גם המתקפות האלה, עד תחילת תורו זה אמור, עד תחילת תורו הבא הוא תוקף ביתרון. רגע, למה התורו הזה חזר? הוא לא חזר, הוא...
הוא היה שם פשוט כנראה, הוא לא, לא יצא מהידן. אבל אתה בסדר, אתה מעליו. לא, הוא בבנישמנט. סליחה, הוא בבנישמנט. אוקיי. תהיתי למה הוא לא, הוא לא שם. כן. אלא מה אמרת? רקלס. אם הוא עשה רקלס, זה עדיין אמור להיות התקיפה הזו גם ביתרון שלו. רגע. זה הגיע תורו של הקונטרוויינשן. At the start of its turn, the Minotaur can gain advantage on all melee weapon attacks it makes during that turn. אז זה לא כמו הברברי. אוקיי. Attack rolls against it have advantage until the start of its next turn. אוקיי, זה טיפה שונה מהברברי. כן, אני מקווה שכולם מטילים ביתרון בכל לא משנה מה. שכחתי. אם אבריל סימה יכולה לעשות אנטר, אנחנו נעבור לקונטרוורסיה מינוטאור. הוא מנסה לשבור את הדבר הגדול מאבן שיש פה. איך זה? שתי לשמונה! אני צריך לארגן איזשהו אפק, איזשהו גלגול של פייר שעשה פשוט כזה קצת כמו פייר בולט עליו. כן, הוריד לחצי. עדכנתי את הרזיסטנסס כמו שצריך. מי מסתכלת עליו בסלון? שכחתי שכל אנחנו תוקפים פה ביתרון. אברוס. כן, these guys are starving. אתם עדיין יכולים לעצור. אתה רואה את מידנייט פה, עושה ככה. ביזנאי, תצא לי, אפשר, הם יכולים להיכנע, נו. לא, אבל כיף לנו. על מי זה היה? לא סימנת אותו, אז אני צריך לעשות את זה ידנית. סימנתי. אז זה לא... didn't target. הוא הצליח. ביץ'. אבריל, חמלה זה דבר חשוב למלכה. עכשיו נגמרה לי החמלה. יופ. זה בא עם גוד בריס חמלה? אברוס עושה משהו? חוץ מזה? כאילו לא מבין למה זה לא עובד לי, אבל בסדר. We'll tackle this later. אוקיי, עכשיו זה עובד. אוקיי. זלורפ. רץ לו לכאן, דרך הג'קל. רואה מה הולך פה. דרך אגב, יש פה קלוע שתדע, קשה לראות אותו. כן, אני חושב שהאמת הייתי מזיז אותו כבר לפה. רגע, הטוקן שלו בכוונה קטן? כן. טוב, הוא אמור להיות קצת קטן, לא נורא קטן. כן. אוקיי. והוא ירוץ לו לכאן. כי, לא, למען האמת, הוא ירוץ לפה ויעמד מאחורי שיר וכזה, רואה את הגופה כזה, וכזה מתחיל ככה לשרוט את המינוטאור המת. תור יומי מינוטאור שעכשיו יכול ללכת לכאן זה 15 ולנסות לאכול את אבריל. כן, זה עובר לאט לאט. אמרנו בשביל הצ'ארג' צריך לנוע בקו ישר, נכון? Well, that's not gonna happen. אז רקלס! 8 נזק! הוא רגיל 17 סופי. היה לו נזק. לא, זה סלאשינג 17. לא רואים את התוצאה הסופית, רק את הקובייה. כן, אתם אמורים לראות את התוצאה הסופית דווקא. לא, אנחנו לא רואים את הקובייה. אברי, מה השריון שלך? אבל אתם אמורים לראות את הדמג' נאמברס. את הדמג' אנחנו רואים, לא, אני אומר את הקובייה של התקיפה. רואים את הדמג' נאמברס. 15. רואים 15. רק את התקיפה אנחנו רואים. אתם רואים את הקובייה. וה-AC של... ה-AC של... אברי הוא 18. הוא צריך להיות... כן, הוא צריך להיות יותר גבוה מזה. הוא 19 למען האמת. כן. אני לא יודעת למה?
יש לך, יש לך ברספלייט ושילד פלוס אחד. אני חושבת שאני לא יודע ברספלייט. הורדת ברספלייט? יש לה ברייסר אוף דיפנס. Bracers of Defense ו-Shield. אין לה שילד, היא משתמשת ב-Great Sword. יש לה... זה Great Sword. אוקיי, משום מה ה-Bracers לא מעודכן. רגע. הסיבה שהנזק שלה קפץ והרבה ביחד אתם קודמות. That makes absolute sense, actually. בוא נוסיף את ה-Bracers. 18 אמור להיות לסך הכל. נכון, אני צריך גם לקבל את הבונוס מה... קונסטיטושן. 2 טקסטריטי, 4 קונסטיטושן, 2 ברייסר, 10 בסיס. ולקבל מזה ארמור ואליו. אה, היינו באמת, שוב מחקתי שטויות? כן, מחקת את הדור. מתתי כל כך מהר. שנייה. עורך לרעיה פה לפחות. אברי, לא... מכה קטנה שורטת אותי ביד וכזה פוף. מישהו זוכר מה היה ה... האינישטיב שלה כבר עבר ערן. כן, זה לא משנה, אוקיי. בכל מקרה, ה-IC שלה אמור להיות יותר טוב עכשיו. עדיין פגע בהם 15? זה לא היה 15, זה היה הרבה יותר מזה. טוב, נו, שיקח קצת סריטה קטנה ביד. אז רגע, היא לא מחזיקה מגן, יש לה ברייסר אוף דיפנס ויש לה פלוס 4 מקונסטיטושן. כן, ופלוס על דקסטריטי. AC value. כן, הדקסטריטי מחושב כרגיל, אז אני רק צריך את ה-abilities, את ה-attributes, con mod. was not provided. זה אמור לעבוד. כן, 18. ככה זה אמור לראות. והשאלה, המתקפה פגעה ועדיין או לא? כן, כן. יופי, אז אפשר להמשיך. אוקיי, משום מה, הכל נתקע לי, כי הצלחתי עכשיו לבחור כל טוקן על המפה. רגע, הקונטרנבנשן עשה את התור שלו, נכון? מקודם. שנייה. רגע, הבראוזר שלי נתקע. אוקיי, coming back. כן, הקונטרנבנשן עשה את שלו. שנייה. זה עשה משהו מטומטם פה. שנייה. אני עדיין לא רואה את המפה. אם אני לוחץ על damage fast, זה יגלגל את הנזק כמו שצריך? על מה? הדמג'? אני אגדיר את זה. זה אמור לגלגל את הדמג'. זה בעיות. כן, קונטרוברסיל סיים את תורו מזמן. כן, אבל הוא סיים את תורו בתוך הספיר, אז... אוקיי, סלחו לי, אני צריך לטעון את זה מחדש, זה עלול להעיף אתכם. אני צריך להגדיר מחדש את האקשנס של הלחשים. ערן, היום אני צריך לזוז ב-11, אז... כן, למען האמת אני ציפיתי לסגור בסביבות 10:30. אוקיי, נראה לי שכל הבראוזר שלי קרס. המינוטאורים יצחו. אני סוגר רגע את השרת ומתחיל את זה מחדש. אני לא רוצה לעוף. אוקיי, אני צריך לסגור את התוכנה כנראה. קיצר, נראה לי זה סימן שאנחנו צריכים לסיים. אפשר לסיים את הסיבוב הזה ולהמשיך פעם הבאה. כן, אני בעד. זה לא אמור להיות כל כך דפוק שאי אפשר להמשיך. בוא נראה. Login successful, game starting, game loading, game paused. בוא
בואי נעשה אז להיכנס שוב. תן לי רגע. אוקיי, לודינג. כן, it's in. אוקיי, ואני רואה שיואל ואלון כבר בפנים. אוקיי, אפשר... אפשר לעשות לסיים את התור הזה. אמרת שאתה רצית לעשות על קונטרוברסיאל תומפיר? סבבה, סטרנג סייב. 10. אני כרגע לא רואה דמויות, לא רואה כלום, אבל... כי אתה במקום הלא נכון במפה. 10, אז קח לו את הנזק הזה, את 10 נזק, ועכשיו פיומינג מסיים בתורו והוא גם יצטרך. כן, אם אתה גלגל את הנזק אז הוא פשוט מגלגל את הנזק ואז יותר קל לי, אני יכול פשוט לעשות דמג' ו... אני פשוט לחצתי על נזק וזה לא עשה לי כלום, אני... אוקיי, זה מוזר. אוקיי, אז פיומינג ניסה להרביס לאבריל. הוא הרביס לאבריל? הרביס לאבריל, כן. אז הוא גם סיים את תורו, ותור מידנייט. מידנייט. מידנייט תעשה הצרכה עם אבריל. I will provoke to attack of opportunity, כי אני עושה יותר נזק מזה שתוקפים אותי ממצליחים. אז... לאן אתה הולך? אני מזיז את אברוס לפה. אוקיי, אברוס מתנגד? לא. אז זה עולה לך בחמש פי תנועה? אני מזיז את אברי לאיפה שאברוס היה. זה עולה לך ב-10 פי תנועה? ואני חוזר. אתה נכנס לריבוע של אבריל וחוזר. אני פרובוק אטאק אוף אופורטוניטי משניהם. רק שקונטרוורסיאל כבר עשה אחד. כן. אם אתה רוצה לפיומינג יש ולוויל בלנס. כן, אם אתה עושה ככה וחוזר, אז אתה... אני לא רואה ככה וככה כי אתה מוסתר לנו. אתה לא רואה את הסמן שלי? כן, אוקיי, זה מה שאני אעשה. אז כן, זה... אני אגלגל בשביל העליון אינטליג'נס לראות אם הוא קולט את הטריק הזה. The answer is no. אז... סליחה, why is the game paused? אז כן, אחד יעשה לך great axe אחד, מחתי, השני יעשה great axe אחר, פוגע. רגע, זה יכול לפעול כמה פעמים שאתה רוצה? כן, זה עובד באמת... כל פעם, לא, זה לא כל פעם שהוא רוצה, זה כל פעם שפוגעים בו. כן. תן לי רגע את מידנייט, את הספלס, ושלח לי את... אני לא רואה את הברשימה. הנה ברשימה. No spell slot. Whenever creature hits you with a melee attack, the shield erupts. אוקיי! יא? אוקיי? יש את זה על הבת? על אבריל גם, כאילו, היא אחרי גם מופיעה את זה מזמן. כן. אני עולה לפה, פרובוק אטאק אוף אופורטוניטי, חוזר לפה, זה היה מובמנט שלי, נכון? אם אתה נדחף גם לאיפה ששיר ואבריל עומדות, אז תחטוף גם מהתחתון, יואל. כאטאק אני רוצה לקחת את הבחור, איך עושים X? עם X, נכון? למה זה מכוון כספל אטאק? זה מטופש, זה צריך להיות משהו אחר. איך אני עושה X? אתה תוודא שהמקרה שלך על אנגלית יואל ולא על עברית. אוקיי, לוחץ על עוד X. אתה רוצה לסמן אויב? זה דאבל קליק עם הלחצן ימני. לא, רגע, X, אני מנסה לקחת אותו and shove it back to the storm. Shove it into the stone? Storm. Storm. לדחוף אותו לתוך הסופה. אז אתה צריך, אתה רוצה את קונטרוברסיאל? או את... את זה שמחוץ... well balanced. את well balanced.
איך אתה מתכוון לעשות זה? איזה מקום אמור לתפוס? אני תופס אותו בקרניים ודוחף. אוקיי, בוא נעשה זה ככה. תגלגל אתלטיקס. למה אתה מתאטלטיק? איזה אלמנטיוס מסיפור כושר מקומטמת אינם אתלטיק? יש לך מלא אתלטיקס, יש לך זה... נו יואל, מה הבעיה? אוקיי. למען האמת, אני לא חושב שיכול להוציא אותו ממך. בשום מצב. גם לא עם 20? גם לא עם 20. אז בוא נגיד זה ככה. בוא נגיד זה ככה, שאתה מחזיק לו, אתה סוג של בא מעליו, תופס אותו בצוואר ופשוט ככה עם את כל הראש דוחפת לתוך השערה, מחזיקה אותו שם, אז הוא כרגע גרפלד מבחינת מידנייט, ואני אגיד שהוא טכנית סיים את תורו בתוך השערה. אבל אם אתם רוצים שהוא יישאר ככה, אז מידנייט צריך או בתור הבא שלה להזיז אותו, באמת. אז יהיה מין כזה, stop punching yourself, stop punching yourself. אני אגב מרמיץ לו בדרך. רגע, תן לי קודם את הסוף של הסטורמספיר. רגע. בוא נראה, נורמל? יופי. זה הבלאג'נינג, זה נכון? זה אם הוא נכשל. הסייבינג ת'רו שלו זה סטרנגת. הוא עוד מוחזק? הוא לא חטף כלום. לא חטף כלום, אוקיי. לא, זה לא נותן לו דיסאדוונטג'. הוא עדיין יכול... You didn't target? בום. הוא עדיין עומד. הוא כמעט מתים משניהם. זה מה שאני עשיתי. אוקיי. הוא still banished. ו... next round ופה אנחנו נעצור. אני רוצה לומר שהפאנישט הזה, הפאנישמנט הזה היה כל כך מהיר שלא שמתי לב שעשו למישהו פאניש. זה אכן עבד טוב. בואו נחזיר את כולם לסטארט, בואו נסגור רגע את הקומבט טראקר ונעשה סיכום. דבר ראשון, אני מניח שכולכם רואים את זה שפה. מה זה הסמן הזה שאתה עושה? יש משפט בירוק, ימים עד השלמת מה זה? לוח הכוסות. לוח הכוסות? לוחות הכוסים כבר. בסדר, לוחות הכוס. לא באמת. בוא אתה גם תכבה את המוזיקה למען האמת. איך אתה עושה את הסימן הזה? אקס במקלדת. אני לא יודעת, אתם צריכים מסוגלים לכוון זה מחדש אם אתם רוצים, זה בסטינגס. בכל מקרה, אני רק רוצה להגיד, ואני מקווה שזה לא יישמע כמו תירוץ, אבל בספר כתוב הם כל כך רעבים, הם תוקפים כל מי שנראה להם עוין, אבל רציתי שזה יהיה מעניין יותר, ולכן הם ניסו לאכול אתכם קודם. פשוט, למען האמת, אם היה פרסוויז'ן קצת יותר טוב, זה אולי היה נגמר אחרת. ניסינו להפוך אותם לבורגר. אברוס אפילו אמר, יש לכם עדיין הזדמנות להיכנע, אז כאילו... תשמע, הם רואים, הם מינוטאור, עצום וחזק וגדול, קצת שחיף, אבל גדול, מול שדרקאי קטן. וגם שחיף. חתול, שדרקאי, בחורה קטנה כזאת. כנראה היחידה שאת נראית פה מאיימת זה אבריל. וגם היא נמוכה. הם עושים מסור בקטן, אני אמרה, יש לי שריון הרבה יותר כבד מאברי. לא נראית מאיימת כמו אברי. אוקיי, נראה לי שאנחנו פה נסיים את השידור ונגיד שלום למי שאולי צופה בזה, ולילה טוב, אלא אם כן יש לכם מילות פרידה נוספות. ביי ביי.